שלום לכם, אני שמחה שהצטרפתם אליי לשעתיים של אקטואליה קצת אחרת. מיד על הקורונה, האם אנחנו לפני גל שני או שמדובר בהתפרצות מקומית קטנה גדולה וכיצד זה ישפיע על ההנחיות של משרד הבריאות? נהיה בהמשך עם פרופסור יונתן הלוי, נשיא בית החולים שערי צדק. יהיו כאן העיתונאים, אמנון לורד, יש כאן איתי כבר, יעקב כץ, עורך ג'רוזלם פוסט, שלום לך. שלום. אנחנו נדבר על המאומות בארצות הברית. נדבר גם על אסירים שעל פי תנאי הכליאה שלהם יכולים לפגוש את המשפחות שלהם, אבל משום מה שירות בתי הסוהר לא מאפשר להם. אנחנו ננסה להיות להם פה. יש לנו עוד כמה וכמה נושאים. נפתח בחשש של כולנו מגל שני של הידבקות קורונה. איתנו הלל ביטון רוזן במתחם מבדק וסע בירושלים. שלום. שלום שרה, צהריים טובים. צהריים טובים, אז 1,400 מתלמידי גימנסיה ירושלים ייכנסו לבידוד. אני מניחה שזה מביא להרבה מאומה שם במתחם מבדק וסע. כן, אז כמו שאת אומרת, באמת הודעה שיצאה בזמן האחרון, כלל התלמידים בגימנסיה העברית, כלל העובדים, כלל הצוות החינוכי, נכנסים לבידוד. זאת לאחר שרק מהבוקר התגלו עוד בין 20 ל-30 חולים מאותו בית הספר, נוסף למספר של מעל 100 שהתגלו כבר בסוף שבוע האחרון. זאת אומרת שבעצם מי שהתגלה מהבוקר, 50% מתוך החולים הם למעשה תלמידים או צוות חינוכי מהגימנסיה העברית. וכמו שאנחנו ממש רואים כאן מאחורי במתחם מבדק וסע, אם משה הצלם יסיט את המצלמה שלו לצד שמאל, אתם יכולים לראות את התור הארוך המסתרך. בעצם השורה פה שאנחנו רואים של רכבים, הם לא חונים, הם בעצם מחכים להיכנס לתחילת מתחם היבדק וסע, ואז בשלושה טורים, כמו שאתם רואים, מתבצעים כאן הבדיקות בתוך הרכב. בעצם מגיע איש מד"א בחליפת מיגון מלאה. אוי ובוי, הלל, אני מקווה שהמכונית שמאחוריך עם חלונות סגורים. תעצור את הנשימה. כן, כן, עם חלונות... כן, כן. עם חלונות סגורים, באמת יאמר לזכות הצוות הרפואי כאן של מד"א, שיש הקפדה יתרה על הנהלים. עוד נעדכן שלמרות מה שמשרד החינוך מפרסם, סליחה, משרד הבריאות מפרסם לנו אתמול בשעות הערב על רק 14 חולי קורונה חדשים, אנחנו מדווחים שמהמתחמי בדק וסע, וגם הבדיקות שנעשו בקופת החולים, יש למעלה מ-100 חולים חדשים, שרובם המוחץ מתוך מערכת החינוך. מה שהביא להחלטה, מוקד ההתפרצות המרכזי כרגע הוא בירושלים. זה הוביל גם לסגירה מוחלטת של הגימנסיה העברית וכניסתם לבידוד של כולם, גם לביטול הלימודים בבית הספר הרטמן, בתיכון לאומנויות, בסלמן הרן, בפולה בן גוריון, בכל המקומות האלה, גם בתיכון המסורתי, התגלו חולי קורונה חדשים, ושם כבר כן. יש כמה עשרות תלמידים וצוותים חינוכיים שנכנסים לבידוד. כן, אז זה אומר בעצם... ולא עלינו זה אמור יכול להוביל להתפרצות משמעותית. בדיוק, כן. זה אומר בעצם שמעגלים רבים בירושלים נפגעים מזה, כי לאותם 1,400 תלמידים בגימנסיה יש אחים, יש הורים נכון. שעובדים, אני מניחה שמדובר באמת נכון. בהרבה מאוד מעגלים. הם מגיעים וחוזרים בתחבורה ציבורית. נכון, נכון. אז אנחנו באמת מקווים שאיכשהו יצליחו לתחום את ההתפרצות הזאת. מה קורה בבאר שבע? אנחנו מדווחים שגם שם ישנה התפרצות. או חשש. כן, גם בבאר שבע, לפי מה שאנחנו מדווחים, וגם בתל אביב, גם ברחובות, עיקר הדברים, כמו שאנחנו באמת מספרים, מדובר על מוסדות חינוך. גם בבאר שבע היה בית ספר בו התגלתה תלמידה, גם בתל אביב זה ממשיך, גם בגני הילדים. ובאמת כמו שאת מציינת ומציינת נכון, עקב זה שתלמידים הם מתניידים בתחבורה ציבורית, הם יוצאים, הם נפגשים, אם זה חוגים, אם זה בילויים בסוף שבוע, זה בעיקר החשש. שאומרים, אולי אותם תלמידים באמת התגלו עקב הדבקה אחד של השני, אבל ייתכן שהם גם הדביקו אוכלוסייה שונה, אם זה את המשפחות שלהם במהלך כן. חג השבועות. וכאן באמת מה שמוביל את מתחם היבדק וסע פה מאחורי בירושלים, להיות פתוח עד השעה 10 בלילה. ולפי מה שאומרים לנו כאן הצוותים, רק משעות הבוקר מדובר על 500 בדיקות, נכון לשעה הזאת. כן. במהלך סוף השבוע מעל 2,200 בדיקות.
עקב נגיף הקורונה, שיש חשש שיתפרץ שוב. אנחנו בהמשך נדבר גם עם תלמיד מהגימנסיה, גם יהיה איתנו פרופסור יונתן הלוי, באמת על ההשלכות הרפואיות. הכי חשוב ונדמה לי בהקשר הזה, זה להגיד גם לצופים שלנו, זה שבעצם אנחנו אמנם מנסים לחזור לשגרה, אבל צריך לשמור על הכללים, כיוון שאנחנו, זה בידיים שלנו, ואנחנו נדבר על זה בהמשך. טוב, נעבור לסיפור אחר, ואנחנו בעניין הירי שהתבצע במזרח ירושלים במהלכו, נהרג בחור שהוא בעל צרכים מיוחדים, הרבה מאוד ביקורת נמתחת על המשטרה ביממה האחרונה. איתנו קובי פינקלר, כתבנו לענייני צבא וביטחון, שלום. שלום, שלום. מה אנחנו יודעים עכשיו מהחקירה של המשטרה? טוב, אנחנו מתקשים לשמוע, אנחנו נחזור לקובי בהמשך. שוב שלום לך. שלום. יעקב כץ, עורך ראשי של הג'רוזלם פוסט. קצת קשור לסיפור שאנחנו נדבר עליו, על מה שהיה בירושלים, והמהומות העצומות שקורות בארצות הברית בעקבות בעצם מותו של מפגין, ועכשיו זה פשוט יוצא משליטה בארצות הברית וסגר על ערים, ובוא תתן לנו ככה סנריום של הימים האחרונים. היה את הניסיון מעצר בעצם של ג'ורג' פלויד במיניאפוליס לפני מספר ימים, שכולנו בטח כבר ראינו מאז את הסרטון, שרואים שוטר עם הברך שלו בתוך הצוואר של ג'ורג' פלויד, שהוא צועק, אני לא יכול לנשום, I can't breathe, ובכל זאת השוטר לא מרים את הברך, ואחרי כמה דקות, כשמונה דקות בעצם, הוא נפטר מעצם שהוא לא יכל לנשום. זה וידאו הצית היום ונורא, ממש קשה לצפייה. מאוד קשה לצפייה. וזאת לא פעם ראשונה שזה קורה, אני זוכרת וידאו כזה לפני 3 שנים, של ממש סיפור דומה בארצות הברית. אז זה בדיוק הנקודה, כלומר, מצד אחד, אין ספק שמה שאמרת קודם, שזה הצית מאומות בכל מיני ערים ברחבי ארצות הברית, ראיתי תמונות של מפגינים פורצים לתוך חנות אפל, ממש מרחק של זריקת אבן מבית הלבן, מאומות מול השערים של הבית הלבן. בכל עיר גדול בארצות הברית היום, הרוב הם אפרו-אמריקנים, שחורים שהם האלה שמפגינים, אבל כמו שאת אומרת, זה לא פעם ראשונה. והרבה מאשימים את הנשיא טראמפ במה שקורה, ואני, לדעתי, הוא לא עוזר באירוע הזה, הוא אוהב להציט ולהציט ולתדלק, אבל כמו שאמרת, היה את אריק גארנר, היה את המקרה בפרגוסון, מיזורי, שניהם קרו תחת הנשיא אובמה, נשיא הראשון בהיסטוריה של ארצות הברית, שנשיא שחור אמריקני, וגם הוא לא הצליח לאחות את הקרע בעם בין הלבנים לבין השחורים. יש פה בעיה מאוד עמוקה ומאוד רצינית, שהוא היסטורית, אין ספק שיש את זה, אבל טראמפ הוא לא עוזר, וזה אני חושב אחד מהבעיות הגדולות שאנחנו רואים היום. אז כרגע אנחנו רואים ממש שריפה של ניידות בתוך ניו יורק סיטי, ברחבי ארצות הברית יש ממש מהומות שנראות שיוצאות משליטה, נכון? זה נראה שזה יוצא משליטה, יש גם את ה... הם גיסו את ה-National Guard, את המשמר האזרחי, שזה סמי צבאי כזה, הם עכשיו מפטרלים ברחובות, יש כל מיני סרטונים שהם די אלימים, צועקים לעבר אנשים ותושבים ברחוב, בבתים שהם צריכים להישאר בפנים. זה, יש עוצר על כל מיני ערים בארצות הברית, במיוחד מניאפוליס, שזה מוקד ההתפרצות של ההפגנות. אבל השאלה בעצם, יש פה כמה שאלות. אחד מהם זה איך זה ישפיע באמת על הבחירות שקרובות בנובמבר. רגע, חכה עם הבחירות. כן. זה השפעה פוליטית, אבל מעניין אותי באמת מה קורה בשטח מבחינת תסיסה אמיתית. עד כמה זה פוליטי ועד כמה, שמע, בן אדם שהוא לא מסוכן והוא נהרג ככה לעיני המצלמות, זה צריך להצית מאומות. אני חושב שמצד כמו שאת מזדעזעת מהסרטון, ואני מזדעזע מהסרטון, וכל מי שרואה אותו לא יכול שלא להזדעזע, אז תחשבי רגע שאת, או מישהו שאת מכירה, אפרו-אמריקני, בארצות הברית, שחי תחת איזשהו סוג של אפליה. אי אפשר להסתיר את זה, זה קיים. הגזענות קיימת. שיש אכיפת יתר כלפי. יש אכיפת יתר, מסתכלים בבתי סוהר, ודיברת קודם על אסירים, האחוז של השחורים בבתי סוהר האמריקני הוא פי כמה וכמה מלבנים. הסתכלתי קודם, קראתי כתבה בניו יורק טיימס על כך שמספר הרוגים בארצות הברית, שכבר חצה את 100,000, כן,
100,000, הרבה מהם... מהקורונה. מהקורונה, הרבה מהם הם שחורים, אפרו-אמריקנים. ולמה? כי הם חיים בעוני. אם אין להם הספסג יד, טיפול רפואי הולם, אין להם את היכולת לעשות את ה-social distancing, שמירה מרחוק, דומה באיזשהו מקום גם למה שראינו פה אצל במגזר החרדי. כלומר, הם חיים הרבה בצפיפות, בעוני, בלי את הטיפול הרפואי. פה היה, אבל שם לא היה במקומות האלה. כן, דווקא האלה. פה אנחנו רואים הבדלים עכשיו שבמגזר החרדי השתנה, פתאום... עכשיו זה בכלל השתנה, נכון, משם לצד החילוני, אבל בכל זאת, השחורים בארצות הברית באמת חיים תחת אפליה, אכיפת יתר, והכל מתפרץ החוצה עכשיו. וזה משהו שהם באמת חייבים לתקן אותו. והנשיא, שוב, מה שאני חוזר לזה, הוא לא מסייע. כן, הוא אומר, למשל, אנחנו ננקוט בצעדים מחמירים יותר, או שנשתמש בכוח צבאי בלתי מוגבל. משפט כזה, אני מניחה שמתדלק את המפגינים מאוד. כן, היו מפגינים מחוץ לבית הלבן, לפני יומיים, שלשום. והוא מוציא ציוץ שיש להם מזל שהם לא פרצו פנימה, כי יש לנו את הכלבים הכי איומים שיש, ויש לנו את הנשקים הכי מפחידים שיש. זה נשיא לא אמור לדבר ככה, כלומר, בכל זאת יש למפגינים האלה עילה לכעס ולתסכול. נשיא באמת יכול לצאת, אני מבין אתכם, אני שומע אתכם, אני פועל כדי לתקן פה את העוול ואת המצב, אבל זה לא הסגנון של טראמפ. כן. טראמפ נהנה, בכל זאת הפוליטיקה שלו, הכוח שלו, בא מהפילוג. ואנחנו רואים את זה, זה לא מהיום. זה משהו שהתחיל לפני הבחירות של 2016, וזה נמשך עכשיו לתוך הבחירות של 2020. עכשיו, אמרת שהקהילה השחורה בעצם מרגישה שהיא כל הזמן מודרת ושהם מפעילים עליה כוח וכו'. מצד שני, אני מניחה שטראמפ ותומכיו אומרים, אתם יותר מעורבים בפשע, בגלל זה אתם נמצאים יותר בבתי הכלא. כלומר, זה יושב על דברים מאוד מאוד עמוקים, זה לא משהו שקרה בימים האחרונים. יש בזה צדק באיזשהו מקום, אבל זה כמו אצלנו, אם אני אשווה, להבדיל אלפי הבדלות, אבל יש גם, אם נסתכל על המספר המקרי רצח בקרב המגזר הערבי, אז נגיד שגם שם, אבל במגזר הערבי אין לנו נוכחות משטרתית כמו שיש לנו בערים הגדולות. אז זה מה שטוענים, שאין מספיק אכיפה. אבל אין שם את ההשקעה בשירותים החברתיים, בחינוך, במקומות תעסוקה. יש שם הרבה מאוד גורמים שהם משפיעים ישירות על רמת הפשיעה. אבל הבהטליה באיזשהו מקום, ולכן צריך לטפל בכל. זה לא משהו נקודתי שאתה יכול לבוא ולהגיד, בזה טיפלתי ולכן אני לא צריך לטפל. אוקיי, אז בוא נדבר עכשיו על העתיד הקרוב והעתיד הרחוק יותר. קודם כל, העתיד הקרוב, איך אתה רואה שהדבר הזה מצטמצם, נעלם, איך מטפלים במשבר הזה? באיזשהו שלב האלימות כאן תידח, אבל השאלה הגדולה לארצות הברית, כי כמו שהזכרת קודם, זה משהו שלא, זה לא מהיום וזה לא מאתמול, זה כבר כמה וכמה שנים. כמה וכמה מאות שנים. כמה וכמה מאות שנים. מישהו ראיתי איזה ציוט קודם, אנחנו חייבים עוד מרטין לותר קינג, ואז מישהו אחר הגיב, אבל רצחנו אותו, וזה זה באמת נכון, מישהו התנקש בחייו בממפיס טנסי, ולכן בסוף הם צריכים למצוא את הדרך לבנות יחד וללכת ביחד, זה דומה מאוד לפערים החברתיים שיש לנו גם במדינת, לכל מדינה יש את זה, השאלה איך מטפלים בזה נכון, זה בטווח הקצר, בטווח הארוך, אבל צריך לטפל בזה. בעומק, בשורשים, בגזענות, באלימות יתר של המשטרה. אמרתי, דיברת, ניסית לדבר קודם עם קובי, אבל בדיוק על המקרה הזה של הבחור הערבי הזה שנהרג על ידי מג"ב אתמול, אני לא יודע מה היו הנסיבות, אבל יכול להיות שיש גם לפעמים שהמשטרה קצת יותר, היד קצת קלה על הידק, או אצבע קלה על הידק, במיוחד שם, אני מקווה מאוד שלא פה, אבל רואים את זה קורה יותר מדי בארצות הברית מול שחורים, זה משהו שחייבים לטפל אותו בו בשורש. אוקיי, עכשיו אני מוכנה לשמוע איך זה ישפיע על טראמפ בבחירות. זו שאלה מצוינת, שאני לא בטוח שאני יודע. מצד אחד, האפרו-אמריקאים הם לא איתו. כלומר, השחורים לא מצביעים לרפובליקנים, הם מצביעים דמוקרטים. יש בכלל ניסיון עכשיו כדי לעשות mail voting, דרך הדואר, להצביע. הרפובליקנים נגד זה. למה? כי מי שישתמש וינצל את השירות הזה, זה בעצם אלה שלא הולכים להצביע, שזה שחורים, זה לטינות, זה היספנים, זה אנשים שבדרך כלל לא מצביעים, אבל הם מצביעים אם כבר לדמוקרטים. אז הרפובליקנים לא רוצים לתת לזה. אבל אולי דווקא הכלים הטכנולוגיים פחות זמינים לכולם, או שכבר, או שלא? אבל זה גם, אבל גם הם לא יוצאים להצביע, הם לא באים לקלפי. השאלה כרגע, זה טראמפ מאוד נהנה מהפילוג ומהכוח שהוא צובר מכך
שמאשימים אותו, תוקפים אותו, אז הוא תוקף חזרה, זה מעורר, מציס את הבייס, את המצביעים, את האבנגלים, את הימנים ההארדקור, שאותם עליהם הוא מבסס את הניצחון שלו, והוא בונה עליהם. ולכן אני לא רואה שזה יזיק לו בקרב הרפובליקנים. בקרב מה שנקרא סווינג ווט, אלה שיכולים להצביע פעם אחת לדמוקרט, ופעם אחת לרפובליקן. שאין הרבה כאלה. כן, אבל הם... זה, הם משפיעים. פה הוא יאבד אותם. הוא יאבד אותם בגדול, הוא כבר מתחיל לאבד אותם בגלל הטיפול שלו בווירוס, בקורונה. מצד שני, ג'ו ביידן הוא נתפס כמועמד מאוד מאוד חלש, יש עליו עכשיו גם השמות של הטרדה מינית, לפני מספר שנים הוא לא יוצא החוצה, ראינו אותו רק פעם ראשונה לשבוע שעבר, בממוריאל דיי, שזה יום הזיכרון של הצבא האמריקני, שהוא יצא להניח זר באיזשהו אנדרטה, פעם ראשונה שהוא נראה מחוץ לבית שלו, הוא בעצם תקוע בפנים, הוא לא יוצא לקמפיין, הוא לא עוצר בכל מיני הצהרות וכאלה, אז יכול להיות שעדיין לטראמפ יהיה את היתרון, שכמובן יש לו, והוא מנצל את זה. כן. או שהוא ידע באמת גם את המשבר הזה למנף לטובתו, לא רק בהיבט של הפילוג, אלא באמת להצליח לעשות משהו, שאני רק... הלוואי. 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 תודה רבה לך, יעקב כץ, עורך הראשי של הג'רוזלם פוסט. אני אשמח לארח אותך שוב. בכיף. תודה. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו אליכם, ואיתנו עכשיו ברוך ידיד, כתבנו, פרשננו לענייני ערבים, שלום. ערב טוב. ערב טוב. אז כבר יממה שמזרח ירושלים בסערה בעקבות הירי באותו בחור עם צרכים מיוחדים. קודם כל, על הסיפור עצמו, מה היה שם? איאד חלק, בן 30, צעיר שגר באזור ואדי ג'וז. הוא בעל צרכים מיוחדים. אתמול הוא היה כפי הנראה בדרך ל... מוסד שבו הוא לומד בקרבת מסגד אל-אקסה. הוא לא נענה, משום שהוא לא מבין כנראה, להוראות חיילי מג"ב, שגם... הוא הלך פשוט, הם אמרו לו לעצור, ו... כן, אלא משום מצבו הנפשי, הבריאותי, הוא לא נענה להם. אוקיי. על פי עדויות שלהם, הוא עורר בתנועותיו את החשד שלהם. אחד מהם גם הבחין במשהו שנדמה לו ככלי נשק, ולכן נורו לעברו יריות שהביאו למותו. לפי מה שאתה יודע, או לפי מה שפורסם עד עכשיו, בוצע בו נועל ירי, כמו שאנחנו יודעים, שבהתחלה זה לרגליים, ואחר כך למרכז הגוף? אני לא רוצה לקבוע בצורה ודאית. אני מבין שככה טוענים חיילי מג"ב. אוקיי. כמובן שברשות הפלסטינית, וגם בחמאס, או בכלל ברשתות, זה מוצג כעידם, כהוצאה להורג בשטח, כמשפט שדה. מה שמביא את חמאס לאיים עכשיו בסיפור הזה, הרשות דורשת חקירה של גורמים בינלאומיים, וכמובן זה מעלה את המתח הקיים ממילא במזרח ירושלים. צריך לומר שמה שקורה במזרח ירושלים כרגע, הוא תוצאה של יציאה ממשבר הקורונה. במהלכה כמעט 65 יום היו מסגדי אל-אקצה סגורים, בניגוד לרצונם של לא מעט מגורמי הכוח במזרח העיר, שדרשו פעם אחר פעם לפתוח אותם. ברקע גם מספר הזמנות לחקירה ומעצרים של השייח' אכרם סברי, איש דת בכיר מאוד במזרח ירושלים, מה שהעלה את המתח. למה רוצים לעצור אותם? הוא התראיין ואמר שהמשטרה אמרה לו, כי דמך בראשך, כמובן שזה לא קרה, דמך בראשך אם המסגדים ייפתחו שלא, על פי הנהלים שישראל... אז עצם זה שהשוטרים בכלל הזמינו את אותו שייך, זה כבר גרם לתסיסה. הוא נחקר חדשות לבקרים. עכשיו צריך גם להגיד, ברוך, אנחנו מסתכלים על זה מפה, מהאולפן הממוזג שלנו ומהאורות, כשנמצאים בשטח, במקום כל כך מתוח, והחשד, זה יכול לקרות, טעויות יכולות לקרות, כמובן שצריך לחקור, וכמובן ש... אסור שבן אדם יארג סתם, אבל לנתח את זה מהאולפן יחסית זה קל, או מהמקלדת לכל נכון, מי שנמצא ברשתות. נכון, צריך להמתין לחקירה המקצועית של גורמי המקצוע בתחום הזה, המחלקה לחקירות שוטרים, המפקדים של אותם החיילים, כדי להגיע למסקנות. מהרשתות החברתיות אני לא מתרשם. שחלילה בוצע כאן פשע, אלא פשוגג, אלא טעות. זה גם מופיע אפילו ברמזים ברשתות החברתיות, שאני מדבר על רשתות של בערבית. של הערבים. כן, לאור מה שתואר שם,
בין השאר נאמר בשעות האחרונות שהעמדה של הרשות הפלסטינית נועדה לשמש כדלק כדי לחסות על מחדליה בנושא של התאום הביטחוני, וכך מכאן אפשר גם כנראה להסיק שמה שהרשות מייחסת או מה שהחמאס מייחסת לא בהכרח קרה. כלומר, מה שאתה אומר לי, ברוך, זה שגם ערביי מזרח ירושלים, שאני מניחה שרובם מבקשים שקט ושיוכלו לעבוד כרגיל וכולי, מבינים שהרשות הפלסטינית ממנפת את הסיפור הזה לצרכיה האישיים. כלומר, זה כן עולה ברשות. זאת הגדרה נכונה, נכון? זאת קביעה נכונה. אף שתושבי מזרח ירושלים, בעלי תעודות זהות כחולות, הם אינם מנוהלים על ידי הרשות הפלסטינית, שתחום השליטה שלה מוגבל לתושבים, כן? ודאי. זה מה שלפי דעתי גם לוקח אותנו אל סוגיית התאום הביטחוני. אוקיי, אז רק נזכיר באמת, הנושא של התאום הביטחוני, כיוון שישראל מדברת על החלת ריבונות ב-1 ביולי, בעוד חודש, בעצם ברשות כל הזמן מאיימים, ושמענו את אבו מאזן שאומר, אנחנו נפסיק את התאום הביטחוני. נכון. איפה נכון. זה עומד? לפי שעה, מה שעשה אבו מאזן לפני שבוע ויותר, הוא למעשה ביטל את מחויבותו להסכמי אוסלו על כל סעיפיהם. הוא לא ביטל את ההסכמים, חייבים לומר. הוא השאיר כאן מרחק נוסף להחלטה הבאה, אם תבוא. Mm-hmm. כלומר, אם ישראל בפועל תחיל ריבונות, אז מבחינתו הוא יהיה רשאי. אלא מה? אנחנו נמצאים כבר כמעט 10 ימים מאז אבו מאזן הכריז את הכרזתו, וכבר האוכלוסייה הפלסטינית, כפי הנראה, משלמת את המחיר. עד סוף השבוע, עד אתמול, התרבו מאוד גילויי האלימות בתוך הרחוב הפלסטיני, לא מעט התנגשויות בין חמולות, אירועים של שוד מזוין, אירועים של ירי, רצח וכולי, מה שמעלה את השאלה האם הרשות הפלסטינית, בהיעדר תאום, יכולה להטיל את מרותה על תושביה. סוגיה מעניינת מאוד שאנחנו מחכים לקבל תשובה אליה דווקא ממשרד האוצר הישראלי. היום 31 בחודש אמורה הרשות לקבל את סכום המע"מ החודשי שהיא מקבלת מישראל, בערך 500 מיליון שח מדי חודש. אני יודע מגורמים ברמאללה שהמשלחת הפלסטינית הונחתה שלא להגיע למשרד האוצר הישראלי. הישיבה צריכה להתקיים בעוד שעתיים או שלוש, אז נדע האם הרשות אכן הפסיקה את התאום הביטחוני, והיא מבטרת על אותם 500 מיליון שח מדי חודש. אני מזכיר לך שבפעימה הקרובה, שאמורה להיות מועברת עכשיו לקופת האוצר ברמאללה, כן. מופיע גם חלק מאותה הלוואה בסך 800 מיליון שקל, שישראל החליטה להעניק לפלסטינים. כן, הלוואה שאזרחי מדינת ישראל משלמים, ודי ברור שההלוואה הזו היא על חשבוננו. הם לא בדיוק יושבים עכשיו לספור את המטבעות להחזיר לנו. נכון, אני יכול לספר לך גם על ישיבות שנערכו בשבוע שעבר ברמאללה, בהשתתפות של גורמי מודיעין פלסטינים, גורמי ביטחון, ואנשים שמילאו תפקידים שונים במערכות האזרחיות. המטרה היא להגות תוכנית. שמצד אחד תאפשר לפלסטינים לקיים את המערכות האזרחיות והביטחוניות, מצד שני שלא דרך ישראל. אני יכול לספר לך רשמים מתוך הישיבה, לא מעט קצינים פלסטינים בכירים מתחו ביקורת נוקבת על הדרך שבה אבו מאזן קיבל את ההחלטה. אוקיי. יש תרעומת רבה על האופן שבו הוא העמיד אותם בפני מציאות, שמבחינתם היא בלתי אפשרית. אז אני רוצה לצרף לדברים המעניינים שאתה אומר לשיחה שלנו את מוטי קידר איתנו. אכן. שלום, דוקטור מרדכי קידר, אוניברסיטת בר אילן, ואתה העלית היום קטע וידאו של בכיר ברשות, שבעצם מאשים את אבו מאזן בכך שכספים מגיעים לבנים שלו. אז ככה, מדובר באדם ששמו יאסר ג'דאללה, שהוא היה ראש הביורו הפוליטי של לשכת אבו מאזן, זאת אומרת, המחלקה הפוליטית. והוא יושב מול מצלמה עם פנים גלויים, במשך 8 דקות מתאר את כל העברות הכספים מאירופה ומכל מקומות אחרים, הישר אל חשבון הבנק של הנשיאות, זאת אומרת, אבו מאזן, שמשם כל הכספים עוברים לבנים שלו, יאסר וטארק, ולנכדים שלו, הבנים של מאזן, הבן של אבו מאזן שנפטר. ובסך הכל, כל הכספים היו כספי הממשלה, המשפחה. והוא כמובן כבר לא בתפקיד, הוא פרש בגלל כל הדבר הזה, והוא מגלה את זה עכשיו בקולו.
בתמונתו, וזה פשוט דבר שעכשיו משתולל בעולם הערבי, וכל אלו שהעבירו כספים לרשות הפלסטינית בעולם הערבי, כמו סעודיה, אמירויות, נושכים את האצבעות שלהם, איך נתנו לפלסטינים ככה לעבוד עליהם, ואיך הם לקחו מי יודע כמה מיליארדים לכיס שלהם. עכשיו אני שואל, ישראל היום, מחר, מעבירה להם את כספי המע"מ. טוב, אז לאן זה הולך? אז בסופו של דבר, דוקטור מרדכי קידר, אתה טוען שאנחנו מנשימים בכוח איזושהי גופה שנקראת הרשות הפלסטינית, כשבעצם הדבר הזה לא מתפקד, ושגם מתחת לאבו מאזן, אפילו דרגה אחת מתחת, הכל רקוב. תראי, זה לא שלא רקוב, זה בניין קלפים של חלומות של ישראלים, עוד בשנות ה-90, כשחלמו על מזרח תיכון חדש, והביאו את הפושעים, יאסר ערפאת והפיננסייר שלו, אבו מאזן, בשביל שהם יטפלו בחמאס ובג'יהאד האיסלאמי, בלי בג"ץ ובלי בצלם. כן. זו הייתה התפיסה הנאיבית. והמעניין שכבר אז פלסטינים אמרו להם, זה לא יעבוד, זה לא הולך, אין דבר כזה. אז אני רוצה לשאול אותך, אני מכירה, ואני מניחה שמי שעוקב אחריך מכיר, שאתה בעד בעצם סוג של קנטונים כאלה, של שבטים שכל אחד יהיה אחראי על האזור שלו. אמירויות. אמירויות, זאת המילה. ומעניין אותי איך זה יתפס, ההצעה כזאת, בתוך הרשות. הרי אנחנו יכולים להגיד, אוקיי, הרשות לא מתפקדת, היא מושחתת, גם הפלסטינים יודעים את זה. איך רעיון כזה של אמירויות יעבור בעיניך? אז בואי אני אגיד לך, במקום לצטט את עצמי, אני אצטט חוקר פלסטיני, סוציולוג, ששמו משהור אל בטרן, הוא מרצה באוניברסיטת ביר זית, שמפרסם לפני 10 ימים מאמר בכתב עת אקדמי ששמו לימודים פלסטינים, שבו הוא מתאר, המאמר, הכותרת למאמר זה, השבטים והרשות, מי שולט במי. והוא מוכיח במאמר 8 עמודים, שמי ששולט בשטח זה בעצם המשפחות, החמולות, הוא קורא לזה שבטים, לא חשוב. החמולות שולטות ברשות, והוא מסיים את המאמר שלו באמירה, שאם אנחנו לא נפוך את החברה הפלסטינית לחברה אזרחית, זאת אומרת, נמחק את השבטים, אז הדבר היחיד שיהיה פה, זה מה שדוקטור מרדכי קידר אומר, שאפשר יהיה להקים פה רק אמירויות בנויות על השבטים. מעניין, אנחנו אומרת, רואים תוך כדי עכשיו, אולי נשמע, אנחנו יכולים לשמוע את אותו בכיר ברשות הפלסטינית? הנה. מחילה על עמל מכתב הרעיס. ומש עשם מנס, מה תזעד, מנס נחקי למוסם הלווזיפי. אתמרו לי, כונת מוזב בסיט. בס כונת מטלע, על אדק התפסיל למוג'וד במכתב הרעיס. בחוקות אני כונת קריב מן העלת אבמאזן. נעצור את זה. מה הוא אמר עכשיו במשפט הזה? יכולת לשמוע? הוא מציג את זה, זה התחלה של הקליפ. הוא מציג את עצמו מי הוא ומה הוא. שהוא ראה את הדברים מתוך המערכת, לא מבחוץ. והוא מעיד עכשיו בסרטון הזה, הולך להעיד על כל מה שקורה שם. על הבן אדם הזה יש סכנת חיים, אני מניחה עכשיו. זה לא סגולה לאריכות ימים, משהו עצר. אוקיי, okay, אז רק תשלים את הרעיון של, של אותו סוציולוג. אז אותו חוקר פלסטיני, משהור בטרן, אומר, אם אנחנו לא נפוך את החברה הפלסטינית לחברה אזרחית, זאת אומרת, נמחק את השבטים, אז מה שיהיה פה זה הפתרון של דוקטור מרדכי קידר, תוכנית האמירויות. עכשיו אני אומר לך, שרה, החברה הפלסטינית תהפוך לחברה אזרחית כאשר הארץ תהיה שטוחה. כן. אין דבר כזה, חברה ערבית בהגדרה היא חברה שבטית, חברה משפחתית, חמולות. אין דבר, אפילו בארץ, בתוך ישראל, החברה הערבית, אחרי 72 שנה של חיים בתוך מדינה דמוקרטית, עדיין החמולה משחקת תפקיד מז'ורי, תפקיד כן. עיקרי במרחב הציבורי. כן. אז לכן מה אני אומר? היות שהחברה הפלסטינית לעולם, על כל פנים לא בעתיד הנראה לעין, לא תהפוך לחברה אזרחית שבה אין חמולות, לכן הפתרון היחיד, על פי משהור בטרן הפלסטיני, הפתרון היחיד זה מה שהוא כותב, כן. הפתרון של דוקטור כן. מרדכי קידר, האמירויות, זאת אומרת, okay. אמירויות בערי יהודה ושומרון, על בסיס השבטים ולא על בסיס הכנופיה כן. שהבאנו מטוניסיה. דוקטור מרדכי קידר, כרגיל לעונג, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה, הכבוד שלי. ברוך במילה על מה ש... הערה על הדברים של מרדכי קידר.
סקר לפני, נדמה לי, 3 חודשים ברשות הפלסטינית, מעלה ש82% מתושבי הרשות סבורים שהרשות מושחתת עד היסוד, 67% גם יחסו שחיתות גם לשלטון חמאס בעזה. Mm-hmm. דבר נוסף, כהשלמה למהלך של ניתוק היחסים בין ישראל לבין הרשות, החל מיום שישי האחרון, פעילי פתח בעיקר, דרך הרשתות החברתיות, מפיצים קמפיין חרם על מתאם הפלות הממשלה בשטחים, האלוף קמיל אבו רוקון, גם נגד גורמים של בדובר צהל ונגד דוברו של מר נתניהו בשפה הערבית. החרם מתורץ על ידם משום שאתר הפייסבוק, הדף הפייסבוק של המתאם נועד בין השאר לגייס את הפלסטינים למטרות מודיעיניות. כמעט 60,000 איש אכן ביטלו את החברות בדף הזה, מה שמראה על החשש הפלסטיני מפני הקשר הישיר שבין התושבים לבין ישראל. איגוד הסוחרים ואיגוד החקלאים הפלסטיני הודיעו בשעות האחרונות שאם התאום האזרחי ייפסק, הם יפעלו באופן ישיר מול ישראל כדי לקדם את האינטרס. וכמו שראינו, כבר בתוך הרשות יש התפוררות, הנה אותו בכיר שיצא כנגד אבו מאזן. אנחנו כמובן בעזרתך נמשיך לעקוב, ראש הדסק לענייני ערבים שלנו ברוך ידיד, תודה רבה שהיית איתנו. בבקשה. ואנחנו חוזרים לענייני הקורונה, גל שני, האם כן או לא, הלל ביטון רוזן במתחן ייבדק וסע, אנחנו חוזרים אליך. וואו, ברגע ממש מותח. כן, כן, ממש ברגע מותח. אני רק לשנייה ככה הסרתי את המסכה, ואנחנו ממש הולכים לדמות את אותה בדיקה שעושים כרגע מאות אנשים, ועשו אלפי אנשים בסוף שבוע האחרון כאן, באצטדיון טדי בירושלים. אני שם את המסכה ואני מיד עובר להיות עם אנשי מד"א, הגיבורים והאמיצים שעושים את הבדיקות האלה בשעות. אתה פשוט שליחנו האמיץ במתחם היבדק וסע, זה ממש מרשים שאתה מוכן לעשות את זה בשידור חי. אכן ואכן. יאללה, אני מחזיקה לך אצבעות, זה נראה לי די לא נעים. את הבדיקה, את הבדיקה מאלף ועד תף, אני במתח, קדימה. שלום, צהריים טובים. אהלן, תעודת זהות בבקשה. 2034-877-830. כולם שומעים, בסדר. הלל, מספר טלפון. ביפ, ביפ, ביפ. מספר טלפון, תגיד לו שיוותר לך לאחרי זה. אני אקיש לו, אני אקיש לו אותו. בבקשה. כן. אגב, מעניין שהוא לא לגמרי ממוגן. מיוחדת? ידידנו. לא, הוא כרגע רק עושה את האימות נתונים. כן. מי שתגיע ותעשה את הבדיקה, זאת תהיה אחת הבחורות כאן שהיא באמת ממוגנת מכף רגל ועד ראש. ובכל זאת... וישראל, מנהל המתחם כאן, יכול ככה באמת להסביר לנו על תהליך הבדיקה בצורה קצת יותר רחבה. שימו לב איך הבחור של מד"א שם כאן על המגב בעצם ברקוד שהוא אישי עבורי. אני בעצם מגיע, ועכשיו אני לאט לאט אתקדם עם האוטו עד לבודקת. ישראל, בוא תסביר לנו מה בעצם עכשיו קורה. אז בעצם מהרגע שאתה נכנס למתחם, אתה עובר בעצם מספר פעמים זיהוי, כאשר הזיהוי הראשוני על ידי האיש עם הטאבלט, אותו בחור שבדק את המספר הזהות, אימת פרטים. לאחר מכן אתה ניגש בעצם לעמדת הדגימה, פה אתה ניגעת לעמדה מספר אחת. יש לנו את הדוגמת רוני שעובד איתנו. נעים מאוד, רוני. היא בעצם תבצע לך לבדיקת המטוש, אותו מטוש שבעצם מוכנס לאזור חלל הלוע והאף. אנחנו בעצם מנסים בבדיקה הזאת להוציא, נקרא לזה במרכאות תרביות או אזור גידול פורה של אותו נגיף הקורונה. הלל, הבחור שומע אותנו? לא, נכון? וגם רוני תסביר את זה שוב. לא, אבל אני יכול להעביר לו, שרה, אז תעביר לו אותה את השאלה. איך הצוות של מד"א מגן על עצמו? לי זה נראה שהם לא ממוגנים מספיק, אם הם אכן נמצאים קרובים לחולים. כן, אז חשוב לציין שיש באמת את המסלולים היהודיים שלא עושים אותם לצוותי תקשורת, ששם באמת הם מוגנים מכף רגל ועד ראש, ואנחנו כרגע באמת נראה את אותה בחורה רוני שאותה הוציאו מאחד המסלולים. אנחנו כרגע אוקיי. במסלול מיוחד שפתחו עבור הצוות של ערוץ 20. הבנתי. אז אנחנו, זה לשאלתך, אין חשש, כל מי שנמצא במסלולים היהודיים ממוגן מכף רגל ועד ראש. אוקיי. שלום רוני. טוב. אני רוני, וגם קורונה. לזהות אותך. אוקיי. איך קוראים לך? אני הלל, נעים מאוד. נעים מאוד, בתעודת זהות.
התעודת זהות, אני אעמת לך אותה, כי אסור להגיע אותה בשידור חי. בסדר, אבל אתה נוגע בה. כן, זה אכן התעודת זהות. אוקיי. אוקיי, מעולה. ומה הקופת חולים שלך? מה זה? מה הקופת חולים שלך? מאוחדת. אוקיי, טוב, בסדר. עדיין לא. לא, אוקיי. תשמעו, יש פה משהו בשידור חי, שזה באמת צריך להיות אמיץ מאוד לעשות את זה. בסדר גמור. הבדיקה באף היא קצת עמוקה, קצת לא נעימה, אבל זה עובר... טוב, אנחנו לא באמת רוצים לראות את זה. אוקיי, בסדר גמור, שרה. הלל, אנחנו נשאיר אותך שם לבדיקה, ואנחנו... במיוחד אם הוא נדגם, גם כן לשים אנברקס ופארקינג. אוקיי, בסדר גמור. לפעמים הבדיקה באף היא קצת לא נעימה, ואז לחיצה על הגז. אוקיי, יאללה, הלל, בהצלחה, מקווים שתצא שלילי כדי לא להכניס את כל ערוץ 20 לבידוד. תודה רבה לך, בהצלחה. תודה רבה לכם. אנחנו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. שבנו אליכם, ואנחנו בענייני התפרצות הקורונה המחודשת. 1,400 מתלמידי הגימנסיה בירושלים נשלחו הביתה אחרי שרבים מהם נמצאו חולים. ואיתנו עכשיו זיו אדרי, בן 15, כיתה י', שלום זיו. שומע אותנו? שומע, שומע. ועכשיו אנחנו גם שומעים אותך, מה שלומך? זה טיפה מקוטע לי, בסדר. אתה בבידוד, או שזה כיוון שנמצאת כנשא קורונה? לא, אני בבידוד בגלל שבאתי במגע עם חולים. עם אחרים, חולים. בבית הספר. תספר לי על התחושות שלך. התחושות הן מבלבלות טיפה. מצד אחד היה טיפה לחץ וחוסר ודאות, אבל היו תוצאות והכל בסדר. עכשיו נזהרי. אז עכשיו אתה הולך להיות כמה, 14 יום בחדר, בבית, בלי להיות בקשר עם המשפחה, בלי לפגוש אותם קרוב? כן, משתדלים לשמור על מרחק ועל בטיחות, וכן. כן, אומרים שמתבגרים, רק תיתן להם להיות בחדר ולא להפריע להם, יהיה להם כיף, אבל נראה לי שבנסיבות האלה זה לא כזה נחמד. לא, לא כזה נחמד, אבל בסדר, זה המצב. כן. יש, ראיתי הרבה ביקורת על משרד החינוך, על הנהלת בית הספר, על המורים שלא הקפידו, וגם על התלמידים עצמם, שאולי היו צריכים לשמור על מרחק ולא כל כך שמרו. תתאר לי את מה שהיה בבית הספר בשבוע שעבר. בעצם מאז שחזרנו, היינו צריכים להיות עם מסכות, חוץ משבוע אחד שהיה בו יותר חם, ובעצם היה לנו אישור להוריד את המסכות. ברוב הזמן היה סוג של מין מצב אחר כזה. מצד אחד היינו צריכים לשים מסכות, אבל מצד שני כבר התרגלנו לזה, אז כן. באמת כבר לא ייחסנו לזה הרבה חשיבות. בכל, אנשים עדיין היו בלחץ וכן השתדלו לשמור על עצמם, אז לא היה קל כל כך לשמור מרחק, אז זה פחות קרה, אבל חומר חיטוי ומסכות כן השתדלנו איפה שאפשר. בשיעור היה קצת יותר קשה, גם למורים. יש טענה של מורים ומנהלי בתי ספר שאומרים, תשמעו, ההוראות האלה הן בלתי אפשריות לקיום בתוך בית ספר. זה בסופו של דבר רק כדי לחסות מבחינה שכאילו אמרו לנו לשמור, אבל בסוף שעה ועוד שעה ויום ועוד יום אי אפשר לשמור תלמידים במרחקים חברתיים, עם המסכות, בלי לגעת, בסוף זה קורה. או שעושים סגר ולא פותחים בכלל את בתי הספר, או שיבינו שהסגר נפתח לחלוטין. מה דעתך? אני חושב שמי שאומר שקשה לשמור על ההנחיות הוא צודק, כי זה דבר נורא, נורא קשה. אני ראיתי הרבה ילדים שאומרים, שמעתי אותם אומרים, שבעצם לא התראינו מחודש מרץ שהתחיל הסגר, וזה היה נורא קשה.
לא להתקרב, לא לגעת, זה מצד אחד להיפגש, אבל מצד שני להיפגש בצורה שאנחנו לא רגילים. אז כן, היה קשה לשמור על ההנחיות, אבל מצד שני זה לא הייתה טעות לפתוח את הבית ספר, כי מתישהו זה היה צריך לקרות. אז לדעתך פשוט אפשר היה להקפיד יותר? אתה חושב שגם מבחינת המורים, מנהל בית הספר, היה אפשר לארגן את זה אחרת, להקפיד יותר על הנהלים? אני חושב שהבית הספר עשה כמה שהוא יכול כדי לשמור על ההנחיות וכדי להיות יותר בטוח. זה שונה ממקומות אחרים ששומרים בהם על ההנחיות. Mm-hmm. זה לא כמו לדוגמה במסעדה. כן. אתה בא עם מי שאתה נמצא איתו בבית, ואפשר לשמור מרחק, בבית ספר זה אחרת. יש שיעורי ספורט, יש שיעורים שהמורים מתקרבים, ואין מה לעשות. כן. אבל הבית ספר ישתדל להיות אחראי. טוב, אנחנו נקווה שזה ייעצר פה באמת בגימנסיה. זה המצב שהיה. אני מניחה שזה משפיע גם על ההורים, על האחים. כל הבית נכנס לאיזושהי הערכות מחודשת. ההורים שלך, למשל, צריכים להמשיך לעבוד, אני מניחה. הם המשיכו לעבוד אחרי שקיבלנו תוצאות. אנחנו עדיין מחכים לחלק מהתוצאות, אבל התשובה שלי היא שלילית, ואני חושב שהם יכולים לחזור לעבוד. זיו, אני מאחלת לכולם שם רפואה שלמה. תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. ושלום למיכל זוסמן. בירושלים יש לחץ גדול היום, כיוון שהייתה התפרצות דווקא בירושלים. הגימנסיה בירושלים זה בית ספר ענק, אם באמת מגיעים אליו מכל רחבי העיר. את ירושלמית, שלושה ילדים שהולכים למוסדות חינוך. שלחת אותם הבוקר? לא הייתה לי ברירה. האמת היא שזה היה הדיון הכי סוער. במוצאי שבת, כן לשלוח, לא לשלוח, לא לשלוח, כן לשלוח, מה עושים? מצד שני, יש עבודה. אני רואה המון המון חברים שהם בדיוק עכשיו חזרו מהחלט. ואז הם לא יכולים כאילו פתאום לא להגיע. כל מיני מקומות עבודה שזה בלתי אפשרי. ומצד שני, כן, יש חשש. כן, כי כמו שאנחנו שומעים, עוד כשזה בתיכון, קשה לשמור על כללים, ודאי וודאי שכשמדובר בילדי יסודי וילדים קטנים יותר. בילדי יסודי, אני רואה, אני עוברת ליד הבית ספר, אני רואה מה הולך שם בהפסקה. הילדים משחקים, הילדים הם ילדים, בגנים, בגני הילדים. אי אפשר באמת לא לשמור על המצב. אז מה את מצפה באמת? את יודעת, יש טענות כלפי משרד החינוך, משרד הבריאות, לא משנה מה, שאי אפשר ככה לשמור על סגר. זה או כן או לא. מצד שני, כמו שאת אומרת, אנשים חוזרים מחלט, הגלגלים צריכים לנוע. מה עושים? ובסופו של דבר, הכלכלה שלנו תלויה בזה. זאת אומרת, הפגיעה הכלכלית לכל הארץ. אז מה את מצפה? מה את מצפה מהרשויות? אני לא באה בטענות למשרד החינוך, אני גם לא באה בטענות למשרד בריאות. אני חושבת שהממשלה, היא מתייחסת אלינו כציבור, וככה היא אמורה להתייחס אלינו. מבחינה ציבורית, היא דואגת לזה שלא תהיה התפרצות יותר מדי גדולה. וזה נכון. זה מה שקורה עכשיו. האדם הפרטי, הוא זה שצריך לקחת את האחריות על עצמו, ולשמור על עצמו, שהוא זה שלא ידבק ולא ידביק. יכול להיות, למשל, פתרון אפשרי, זה שלא ילמדו בתוך הכיתות, אלא בשטח פתוח. נכון. לדוגמה. לדוגמה. אפשר לחשוב מחוץ לקופסה, וכדאי לחשוב מחוץ לקופסה. בסופו של דבר, מה שאני רואה זה שההורים, הם נמצאים פה במצב שהם קרועים בין הרצון לשמור על הילדים שלהם עליהם, לבין הצורך לצאת לעבודה. הורים שלא חייבים לצאת לעבודה, רובם, ממי שאני מכירה, לא שולחים את הילדים. כן. מי שיכול, לא שולח. החשש הוא מאוד גדול, והבעלה בירושלים היא מאוד רצינית. כן. ואני יכולה להגיד שגם ראיתי כאלה שכן החליטו להפסיד עבודה, אם יש להם מישהו במשפחה שהוא במצב שהוא יותר מסוכן, או שגם המקום שההחלטה של פתאום עכשיו לקחת צעד אחורה. כן. לא הולכים יותר לבקר את ההורים, אם הלכנו לבקר, לא פה, לא שם, לא...
נדמה לי שהסוד פה זה איזונים. אנחנו, כשאמרו לנו להיות בסגר, היינו בסדר ושמרנו על הכללים, ומיד כשזה נפתח, נפרצו כל הסכרים, ואולי אנחנו צריכים להזכיר לעצמנו שעדיין לא הכל בסדר, גם כשנפתח הסגר הזה, ולשמור על הכללים, על הריחוק, אנחנו יושבות עכשיו במרחק של 2 מטרים, על מסכות, כל הדברים האלה שהתרגלנו עליהם, וגם לשמור מרחק באמת מ... כאלה שהם עם בעלי סיכון גבוה, כמו מבוגרים וחולים, לשמור על זה. אנחנו מקווים שזה ייעצר כאן. מיכל זוסמן, תודה רבה שהיית איתנו, ובריאות טובה לכולם. אנחנו להפסקה קצרצרה לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו אליכם, ואיתנו עכשיו אמנון לורד, עיתונאי ישראל היום, שלום. שלום, שרה. שמחה שהגעת אלינו. שמח, היום. ראיינת את ראש הממשלה לעיתון סוף השבוע, איך התרשמת מהאדם? הוא עייף או שהוא עדיין ככה... קודם כל, ההתרשמות היא בלבל, נקרא לזה, לא התוכני, אלא בן אדם. ראיתי בן אדם לחלוטין לא עייף, והייתי די מופתע, ראיתי אדם אנרגטי, הוא נראה בסדר גמור. הוא היה נראה לי חיוור מחוסר חשיפה לשמש, לדעתי. באמת? בוא נגיד, ראיתי אדם מאוד מרוכז עם יכולת להרים את השלטר בנושא של האישי המשפטי שלו, לחבות את זה, לעבור מיד לשאלות של קורונה או מדיניות מול הפלסטינאים, מדיניות מול האמריקאים. זאת אומרת, זה יכולת ייחודית של נתניהו, ואני חושב שיש לי... בסך הכל במצטבר, אני מתחיל להבין שיש לי יותר שעות נתניהו מלרוב העיתונאים, ואני יכול לשפוט לפי זה. כן, באמת חדור מטרה וחד, וקשה בוא נגיד ככה, כשעברנו לנושא של הקורונה, ראית איפה נתניהו נמצא ואיפה נמצאים ראשי מדינות אחרים? זאת אומרת, היכולת שלו לקבל נתונים. באותו רגע, כבר ביום רביעי, הנתונים הראו שיש קפיצה, הוא אמר את זה, וההבנה שלו, של המשמעות של זה, את רואה שזה ההבדל, כשיש לך אחד כמו בוריס ג'ונסון, שלא הבין מאיפה העניין הזה נפל עליו, נחת עליו, הוא התעסק עם ברקסיט, בסוף הוא מוצא את עצמו עם מדינה מתפרקת, או דונלד טראמפ, לא שאלתי אותו על הנושא הזה, אבל אני חושב שההבדל בין נתניהו לטראמפ בטיפול במשברים, היכולת שלו לצפות משבר, לטפל בו, להגיב מהר, להחליט בצורה נחרצת, זה... כל אדם שתיקחי, או לא אדם, כל מנהיג באירופה, חלק גדול מהמנהיגים, לא הבינו מה קורה איתם, התברברו והביאו את המדינות שלהם למצב מאוד גרוע. גם היום בישראל היום הבאתם עדות מספרד, על ההנהגה שם, שגם הם מבינים שהם טעו. אז זהו, אני לא רוצה לשמוע, אני רק אומר, את רואה בן אדם שקולט מהר את הנתונים, כל אחד יודע, גם שונאיו הגדולים, יודעים שנתניהו חושב מהר, קולט מהר נתונים וסוגיות שמתערבבות אחת בשנייה, ויודע להפיק איזושהי החלטה, איזשהו כיוון. איך אתה מתייחס למה שאנחנו שומעים? גם בערוצי טלוויזיה אחרים די הרבה, גם ברשתות החברתיות, על כך שנתניהו בעצם מעצים משבר לא קיים של הקורונה, כדי שהוא יוכל, זה יחזק אותו מולנו החלשים, האזרחים המסכנים ש... אני חושב שאני מתייחס לאנשים האלה ב... אלה אותם אנשים שממשיכים לראיין את אהוד ברק, אחד הנפלים הגדולים ביותר שנכנסו למשרד ראש הממשלה ב-72 שנותינו, או אפשר להגיד ב-120 שנות הציונות, לא, ממתי אנחנו סופרים? אפשר לספור, אפשר כבר 140 אפילו, אם אנחנו סופרים. בן אדם שגרם נזקים עצומים ברמה האסטרטגית, ברמה המדינית, עדיין מזמינים אותו, זאת אומרת, זה אותם אנשים ש... ממשיכים לסגוד לאנשים כאלה, או להזמין את אולמרט בתור פרשן על, לעומת דרך השיפוט שלהם על, על נתניהו. אני חושב שנתניהו הוא, הייתי אומר, יש פה הוכחה אחת לטובתו. הרי מה מפעל חייו של נתניהו במרכאות כראש ממשלה?
זה כלכלת ישראל, זה הסגסוג הכלכלי. הרי הוא המציא את העניין הזה של חמוצים. הנה, אתם נוסעים פעמיים בשבוע ללונדון, סוף שבוע בסופיה ובכל מקום, והנה, בבת אחת לא הייתה לו... הוא ידע לתעדף את המטרות הלאומיות ולפגוע בכלכלה על ידי ההחלטה לטפל קודם כל בנגיף הקורונה. כן. מי שמנהיגים בעולם שלא טיפלו בצורה כזאת, תראי, אזרחי שוודיה יש להם ציפיות אחרות כנראה מההנהגה שלהם, הם נותנים באמון, אבל הם לא כמונו, תראי, בית ספר אחד שנגוע בקורונה, הייתי אומר, כל הממשלה, כל שרי הממשלה, אולי אפילו מזכירות האום והאיחוד האירופי מתערבים בסוגיית גימנסיה רחביה, שאני מכיר אותה היטב, זאת אומרת, זה בכלל, כל הסיפור הזה באמת שמרכז רחביה נהפך לאזור, בשיא הקורונה זה היה אזור סגור, היה צריך לעבור מחסום משטרה, זה בלתי נתפס, זאת אומרת, אני בעבר גרתי שם באזור הזה, אני חושב שעצם העובדה שנתניהו עכשיו, הוא יכול היה לקבל החלטות פופוליסטיות, לפתוח לגמרי, אין מנוס להמציא את התיאוריה שהתגברנו על הקורונה, ועכשיו הכלכלה זה הדבר הכי חשוב בעולם, ואנחנו נחזור לסגסוג תוך כמה חודשים, זה היה הדבר הטבעי אם נתניהו באמת היה מחפש איזה משהו... שזה יחזק אותו. פופולריות אישית. לא, הוא הלך, לדעתי אלה צעדים מאוד לא פופולריים, אני אגיד יותר מזה, אני התרשמתי שנתניהו יותר פסימי מרוב הפרשנים, או אלה שמתבטאים לגבי עתיד הקורונה, כן? הציונות ועתיד הקורונה. הוא לא נשמע לי כמו מי שחושב שעוד כמה חודשים יהיה לנו חיסון. אז אני שואלת, אנחנו יודעים שהוא פסימיסט, גם בקשר לאיראן וגם בקשר... הוא רואה... ריאליסט. אוקיי, אז הוא... מי שלא מוכן לראות ולקרוא ולשמוע עובדות לא נעימות, זה ג'ורג' אורוול אמר, יש לו בעיה. אז הוא רואה את הדברים באמת באפשרות הקיצונית הגרועה שלהם... לא הקיצונית. רגע, שנייה, שנייה, אני רק אשלים. כדי להתמודד עם זה. עכשיו אני שואלת, האם הוא לוקח את זה כי זאת מחשבה מושכלת, בוא נחשוב מה יהיה האופציה הכי גרועה, או שהוא באמת... לפי מה שהתרשמת, באמת אנחנו נמצאים בעיניו בסכנה אמיתית. זה שהוא רואה בזה סכנה אמיתית, זה ברור, אנחנו רואים מדינות. קחי את בריטניה. בריטניה, לדעתי, בוא נגיד שהייתה פעם אימפריה בריטית שהתפרקה בשלבים מסוימים ואנחנו תרמנו לזה את חלקנו. כן. מה שנשאר מזה, שזה האי הבריטי מתפרק עכשיו, קודם היה הברקסיט, עכשיו הקורונה, זה ממש... איזו תחושה כזאת, אם אזרחים פוחדים להיכנס לבתי חולים, אני מקווה שאצלנו לא הגענו למצב הזה, מפני כן. שהם חושבים, לא בגלל שהם פוחדים להידבק, אלא הם פוחדים שהם לא יצאו משם בחיים. כן. זאת האווירה בבריטניה. כן, אם את, כן, כן. יש לך אנשים ש... ובניו יורק שם. האווירה קשה, ובספרד אנחנו כן. כמובן נמצאים במצב... ניו יורק, עכשיו יש לה עכשיו שני יש... וירוסים, יש לה כן. גם את וירוס השריפות כן. וגם את וירוס הקורונה. ואת ה... ואני הייתי שם עוד דבר מעניין. יש לנו עוד זמן? אני רוצה להגיע איתך לעוד נקודה וכבר לעבור עליו. שזה מאוד מעניין שבערים צפון אמריקאיות, שהן נחשבות למאוד מתקדמות ופרוגרסיביות, גם בדעות של האוכלוסייה שמה, וגם... לפחות על הנייר ברמת הרפואה וברמת הטכנולוגיה. בוסטון, מונטריאול, זה הדהים אותי. מונטריאול, יש שם, ראיתי, מונטריאול רבתי, 4.2 מיליון תושבים, 4,000 מתים. זה אסון. עכשיו, דווקא במקומות האלה, עם המדענים הכי טובים, שם יש... בתי ספר לרפואה על רמה מאוד גבוהה, יש מערכת רפואית לכאורה כן. מאוד טובה, הכל שם מתמוטט מבחינה בריאותית. כן. ותסתכלי עלינו. כן. אני לא חושב שאפשר לזלזל בזה שמדינת ישראל נמצאת היום על 280 מתים. זה בסופו כן. של דבר המספר נכון. הסופר. אני רוצה ממש בקצרה שתענה לי, מירי רגב מתראיינת לעיתון שבעה ימים בשבת, ואומרת שגנץ לא בשל עדיין,
להיות ראש ממשלה, בתור מי שאמורה להיות שרת חוץ תחתיו בעוד שנה וחצי, זה קצת מטריד, ומה שמעניין אותי זה מאחורי הקלעים, האם אתה חושב שהדברים שהיא אמרה נאמרו בעצם בשליחותו של נתניהו? אני לא יודע, האמת היא, זה נושא שהוא כמעט פסה כבר. היא אמרה את זה עכשיו, בעיניי זה לא אמירה קיצונית, היא לא היחידה שאמרה את זה. יכול להיות שזה מרגיז אנשים, יכול להיות שגם בעוד שנה, שנה וחצי, גנץ יהיה מאוד בשל להיות ראש ממשלה, אבל אני לא בדעה שלה. אני חושב שדווקא צריך להעריך את זה. בני גנץ קיבל שתיים, שלוש החלטות מאוד רציניות שמראות שהוא צומח והוא מתפתח. זאת אומרת... כלומר, אתה אומר, אנחנו כן נראה איזושהי גם עבודה משותפת ולא המשך קמפיין הבחירות גם כשהם נמצאים באותה ממשלה. לא, אני רק אומר יותר מזה, אני חושב שגנץ יכול, הוא בינתיים מפתיע, הוא לקח החלטות נכונות לעומת הפרטנר שלו ששקוע באופוזיציה, אם כי אני מעדיף את יאיר לפיד כראש האופוזיציה מאשר מישהו אחר. אוקיי. אמנון לורד. ולמירי רגב, לשאלתך, יהיה יועץ מצוין ליחסי חוץ. שזה? בנימין נתניהו. תודה רבה, אמנון לורד. יום טוב. ושלום לעורכת הדין כנרת בראשי. כנרת איתנו? כנרת שומעת? לא. לא שומעת, וגם יש לנו צפצוף של איזושהי אזעקה, אז אנחנו ננסה לחדש את הקשר עם כנרת. עוד רגע, נצא להפסקה קצרה לפרסומות, מיד נחזור. עורכת הדין כנרת בראשי, שוב שלום. שומעת אותנו? בקושי. אוקיי, אז בואי תגידי לי מה את חושבת, אנחנו עכשיו... לא שומעת כלום. עדים לבאמת מלחמת עולם בין יאיר נתניהו לחדשות 12, אחרי שהם החליטו לטבוע אותו על הדברים שהוא אמר, רמז רמיזות בקשר לדנה וייס, על אופן שבו היא התקדמה בחדשות. מה את חשבת על זה? אני לא, את יודעת, אני לא אחראית על ההחלטות שדנה וייס מקבלת ולא חברת החדשות, אבל אני חושבת שהם התייעצו עם עורכי דין מספיק טובים, אבל אולי היה עדיף גם לעדכן אותם שדנה וייס קרא ליאיר נתניהו ילד קאקה או whatever מה שהיא אמרה שם, אוטיסט ואפס, ואני חושבת שזה דיבה בפני עצמה, ועצם העובדה שהיא חשבה שלא שומעים אותה, זה לא רלוונטי. אז אני חושבת שיאיר נתניהו יוכל לעשות תביעה שכנגד, אבל תראו, בואי נדבר את האמת, שרה, לרמוז את הרמיזות האלה זה דבר מכוער ביותר. אני לא מוכנה להסכים עם דבר כזה, גם אם זו רמיזה וגם אם זה מישהו כתב את זה או מה שלא יהיה. וזה חשוב מאוד מאוד להגיד מפני ש... מה? אני לא שומעת? אני אומרת, מאוד מאוד חשוב מה שאת אומרת עכשיו, מפני שהכי קל ללכלך גם על גברים וגם על נשים דרך הדברים האלה, מספיק שאתה רומז רמיזה, וכבר הרסת לבן אדם את החיים. אני שומעת את שניכם ביחד. מה? אני... רגע, סליחה. אני אומרת שזה הכי קל ללכלך על בן אדם, כשאתה רומז רמיזות כאלה, אתה לא צריך לקחת אחריות על זה, ואתה הורס לבן אדם את החיים. רמיזות, לא, אבל אולי המקרה הזה מחדד את הצביעות בקרב נשים פמיניסטיות, סו-קול פמיניסטיות. אם לא הייתי מחזיקה את הטלפון ואת את האוזניה, אז הייתי עושה ככה בשתי הידיים, אבל סו-קול פמיניסטיות מהסיבה המאוד פשוטה. כי אותן נשים ואותם, אגב גם גברים, שיצאו ואמרו שזה מפחיל וזה לא ראוי, אגב, אני מאוד מסכימה, אבל זה אותם אנשים שפנינו אליהם, ואני באופן אישי פניתי אליהם כשגידפו את אורלי לוי ואת מאי גולן ואותי וכל אחד אחרת שהעזה לחשוב שונה מהם
או לא בגדה השמאלית, נקרא לזה, והן לא, הם החליטו שהן לא מתערבות, ואני פניתי אגב למיכל גרה משדולת הנשים, וביקשתי את ההתייחסות שלה בשעתו, כשדיברו על מאי גולן, כפי שדיבר עליה אודי פרידן, אחד האנשים היותר מוכרים בתעשייה, והיא פשוט מאוד סירבה בתוקף, וכששאלתי אותה למה היא לא אומרת שום דבר על זה שקוראים לאורלי לוי זונה פוליטית, אז היא גם סירבה בתוקף להגיב, ואז הם קראו לי נשים פמיניסטיות, כששאלתי את השאלה הזאת על הקיר של מיכל, אז הם קראו, הם אמרו שאני אישה מטרילה, וצריך לחסום אותי. אז אני חושבת שבאמת המקרה של יאיר ודנה, אני חושבת שזה באמת משהו שיכול ללמד אותנו על הצביעות האופיינית של, של אותם, אותן נשים ואותן קבוצות, ואותן קבוצות של אנשים שכאילו מבקשים שהשיח יהיה טהור ונקי ולא כזה מתלהם, הם בעצמם סירבו בתוקף באמת לבוא ולדבר ולגנות אנשים שקיללו אותם כמוני לדוגמה. גם אני כן. סופגת את זה, את האש הזו, כל יום ויום, ואפילו הנה היום, לדוגמה, אני סופגת את זה, שאנשים שלא נוח להם לשמוע את מה שאני אומרת, מדווחים לפייסבוק שאני פרופיל מזויף. זה הכל. צריך גם להגיד בעניין הצביעות... אני לא שומעת. אוקיי, אז אני אגיד לצופים שלנו, אני לא רוצה להמשיך לשון הרע לאחרים. טוב, אני לא שומעת אתכם, אני מצטערת. טוב, כנרת בראשי, תודה רבה לך. תודה רבה, שרה, ביי. נגיד שלום למתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום. אני רוצה להתייחס למה שהיא אמרה. יש בלי סוף רמיזות, בעיקר על נשים. גם בערוץ 2 עשו כתבה לא מזמן על שרה מסוימת, על איך היא הגיעה וכולי. צריך לשים את זה על השולחן. הדבר הזה הוא לא לגיטימי נקודה. עכשיו, אנחנו מדברים על צביעות, ואני חושבת שאת כנרת העלתה נקודה חשובה, אבל הסיפור הזה של פשוט בהבל פה, ככה לפגוע בבן אדם, זה דבר שצריך לצאת בכלל מהשיח הציבורי. לגמרי, וזה נכון שזה רק כלפי נשים, כי אנחנו רואים גברים, ואני חייב להגיד גם כמי שמסתובב בכנסת הרבה זמן, הסיפורים על גברים הם אולי אפילו הרבה יותר מאשר סיפורים על נשים בתחום הזה, אבל על זה לא שומעים שום דבר, על זה אין תחקירים ולא שומעים ולא מדברים. זכור לי בעשור האחרון פעם אחת שנרמז על איזשהו שר שהיה בעבר, שעשה מעשים כאלה ואחרים בתחום צנעת הפרט, וזהו. לעומת זאת, נשים, שומעים את זה כל הזמן, ואני מסכים, הדבר הזה הוא מכוער, וצריך להפסיק עם זה. אם יש מה לפרסם, אם יש עניין לציבור, תפרסמו על הכל. ואם לא, ולדעתי התשובה היא לא, בשום מקרה כמעט, אז פשוט תסתמו את הפה. כן, והדבר הזה הוא באמת חשוב. בוא נדבר עוד רגע על ענייני צביעות, ואחר כך נלך גם לפוליטיקה. אני לא יודעת אם נתקלת בפוסט של יואב קרן, עורך בידיעות אחרונות, שכותב, בחלומי הייתי רוצה לראות איך בריונים תופסים את יאיר נתניהו, זה אותו סיפור, ומקים אותו מכות נמרצות. אני לא רוצה לצטט ממש מהטקסט הזה, כי הוא מאוד מאוד בוטה ומאוד מאוד אלים. אותם אנשים שמטיפים כנגד אלימות שאולי יש בימין, או כמו שראינו פה, כנגד התנהגות בזויה של יאיר נתניהו בהקשר הזה, הם אלה שבעצם משתמשים באותה מטבע. כן, ואני חושב שיותר מזעזע מהפוסט עצמו, זה השתיקה של כל אלה שיודעים תמיד להטיף, ותמיד להטיף מוסר, ולהגיד שמדובר בהסתה וכל הדברים והקשקושים האלה שאנחנו שומעים. אבל כשזה מגיע מהמחנה שלהם, פתאום כולם נעלמים דום, אף אחד לא מגנה, אף אחד לא מצייץ אפילו ציוץ אחד, להגיד זה חריף מדי, זה בוטה מדי. אני ראיתי במקרה את הפוסט הזה, באמת מכוער, לא מבין איך בן אדם יכול לעלות על דל שפתיו או מקלדתו טקסט כל כך אלים. זה טקסט אלים. זה טקסט אלים מהשוק. אין ממש, מילה אחרת, וזה בן אדם שאמור, בדיוק, שרואה בעצמו עיתונאי. זה אנשים שאמורים להיות מכובדים, אנשים שיש להם גם במה, לבטא את עמדותיהם בצורה הרבה יותר מכובדת ונפוצה מאשר פוסט בפייסבוק כמו איזה אנונימי באמת מהשוק. ופשוט השתיקה הזאת היא משגעת, הצביעות הזאת, פשוט כולם סוחרים את פיהם, אף אחד לא מדבר, אף אחד לא מצייץ, כמובן המשטרה לא בתמונה, אף אחד לא מגיש תלונה, אף אחד לא מתלונן על הדבר הזה. וככה זה נמשך, וזה לא פעם ראשונה, אנחנו רואים
גם בשפה בוטה, גם בשקרים, כמו יגאל סרנה, שפשוט מפרסם בלי חשבון שקרים, מנצל את המוניטין העיתונאי שלו, ואת האמינות העיתונאית שיש לעיתונאים בכלל, לא רק לו, כדי לכתוב סילופי דברים וקשקושים שלא היו ולא נבראו, ולהראות כאילו זה דבר שקרה. את זוכרת את אותו פוסט שגם הוא הפסיד עליו. כן, הוא גם שילם עליו במחיר, תבין ותקילין בבית המשפט. הוא גם לא בעיתון היום, כלומר, הוא גם לא עיתונאי בגלל האירוע הזה. אבל אנחנו רואים, השתיקה הזאת נמשכת, והברנז'ה שיודעת לצעוק, פתאום איננה. כן, טוב, בוא נדבר על הקורונה. אנחנו נראה כאילו חס וחלילה, אבל יכול להיות שיש פה פתח לגל שני. וכבר מבקר המדינה מודיע שהוא יבדוק את הנושא הזה. כן, לכאורה, זה נראה, ההודעה הזאת נראית מאוד מפתיעה, כי המבקר הרי הודיע כבר כמה פעמים, הוא לא מתכוון ללכת לביקורת בזמן אמת. ועכשיו, כשאנחנו רואים שהקורונה לא עברה מן העולם, והקורונה נמשכת, וכבר בית ספר אחד נסגר, וכבר מדווחים על למעלה מ-100 חולים נוספים רק ב-48 כן, שעות. כן, כמה אחרי. וכמה בתי ספר נסגרו. כן, אז מה פתאום המבקר קופץ ומודיע שהוא הולך לביקורת בזמן אמת, בניגוד לאג'נדה שלו. אז אני חייב לומר, המבקר לא רואה בזה ניגוד או סתירה או שינוי במדיניות שהוא קבע לעצמו, אין ביקורת בזמן אמת. מרגע שהממשלה החליטה על אסטרטגיית יציאה, הוא בעצם רואה את עצמו ככזה שלא יותר מהלך אימים, או אם תרצי, את יודעת, הרי מה כל הביקורת שלו הייתה על ביקורת בזמן אמת? על זה שנציגי המבקר מתחילים להיפגש עם השרים ועם הפקידים, כל הנוגעים בדבר, בזמן שמנהלים את האירוע. וזה נראה כאילו המבקר הוא בעצם שותף לאירוע הזה. מרגע שיש אסטרטגיית יציאה, הוא בעצם יכול, הוא רואה את עצמו כמי שיכול להתחיל לבקר את אסטרטגיית העוצר, את אסטרטגיית הכניסה שהייתה לקורונה. ולכן הוא התחיל בביקורת, נציגי המבקר הגיעו כבר פנו למשרדי הממשלה הרלוונטיים, גם לראש המל"ל, גם כמובן לראש הממשלה, לשר הבריאות, לשר החינוך, לכל השרים, שר האוצר, כל מי שנוגע בדבר, והודיע להם, כן. התחלנו בביקור. עדיין התירוץ הזה שזה כבר נגמר וזה מאחורינו אפשר לבקר פרק אחד, עדיין נראה לי תמוה, לא כי אני לא חושבת שלא צריך לבקר, אבל כל הרעיון שלו היה, תעשו את העבודה שלכם כמו שאתם רואים, אני אתן פידבק חיובי או שלילי, הוא גם מאוד הדגיש את החיובי, לאחר מעשה. ופה, כאשר הוא נפגש עם אנשים תוך כדי אירוע, החשש הוא שאנשים יתנהגו במה שאנחנו קוראים כיסוי, ולצורך העניין, קחו מקדם היסטריה מאוד גדול, או שכל מיני החלטות שהן לא ממין העניין, אלא רק למען מבקר המדינה. לכן פה נכנסת בעצם עוד החלטה של המבקר, שממנה הוא לא מתכוון לחרוג, וזה שלא להטיל את האחריות על השמים, ולא לנקוב בשמות, וכמו שראינו אצל שני המבקרים הקודמים. הוא בעצם אומר כזה דבר, כשיש אירוע ביטחוני, אז האירוע הביטחוני מסתיים וקרה, ועכשיו המבקר נכנס ורואה אם הדברים עבדו כמו שצריך, הימ"חים פעלו, הצבא וכולי, כל הדברים שראינו. כשמדובר בווירוס שיכול לחזור, אומר המבקר, אם אני יכול שהביקורת שלי, ומדובר שוב על ביקורת בונה, זה לא שכולם יקבלו ציון חיובי, אבל כולם יקבלו את הכלים, המבקר רואה בעצם בביקורת שהוא הולך להוציא בעוד חצי שנה או שנה, הוא רואה כלים למשרדי הממשלה איך לפעול מכאן ולהבא. וכל עוד אין חיסון, וכל עוד הווירוס יכול לחזור, הדבר הזה, הדוח הזה שהוא יפרסם, יכול לשמש מבחינתו כלים למשרדי הממשלה להתמודדות טובה יותר. כן. לתת כלים לאותם מנכלים, שעכשיו אגב כולם מתחלפים כמעט, באוצר ובחינוך ובבריאות. מתחלפים מנכלים. בחינוך אני אגב לא בטוחה, נדמה לי שהמנכל כרגע נשאר. אבל השר יכול לקבל כלים? כן. וזה הדבר שעומד כרגע מבחינתו של... מעניין. לסיום על הקואליציה העבודה הזו של הממשלה החדשה, הזכרתי קודם עם אמנון לורד את הרעיון שנתנה מירי רגב, שתקפה את גנץ, אמרה שהוא לא בשל, ואני מבינה שבליכוד כבר סוג של תקפו אותה בחזרה, זה לא העת להמשיך בקמפיין כזה, אנחנו אמורים לנסות כן לייצר אחדות. ולומר את האמת, גם הסיבות שבאו לציבור עם הנושא של ממשלת אחדות, היה אנחנו מתמודדים עם הקורונה, אנחנו צריכים כולנו להיות יחד, כאיש אחד בלב אחד, ולהתמודד עם הדבר הזה. ואולי אפילו במסיבות עיתונאים, אנחנו צריכים לראות גם את גנץ לצורך העניין, כדי שלא ייראה כאילו אפילו לא לתת פתחון פה לסיפור הזה שכל חובבי תיאוריות הקונספירציה שנתניהו
מחזק את האיום הזה מהקורונה בשביל טובתו הפוליטית. כן, קודם כל, לפי מה שאני יודע, נתניהו באמת הציע לגנץ, ומסיבה כזו או אחרת גנץ לא הגיע, ונתניהו לא התעקש. Mm-hmm. עד היום ראינו one man show, נתניהו עלה כל ערב, הלך והודיע בהתחלה על ההחמרות, אחר כך על ההקלות. כשהייתה ביקורת למה אין נשים, אז מצאו את אותה פרופסור סודצקי שידע לעמוד במסיבת עיתונאים. ידעתי פעם אחת, ואחרי זה כבר לא ראינו אותה. נדמה לי שהיא הייתה אתמול. אתמול היא הייתה? אם אני לא טועה, כן. אז פספסתי, זה הוצאנו את השבת מאוחר. אבל יכול להיות שהביקורת הזאת גם תביא את גנץ בסופו של דבר לעניין הזה, אבל גנץ הוא לא אדם של מרפקים. הוא לא אדם שמפלס את דרכו, והוא הגיע גבוה בחיים. הוא לא עושה את זה על ידי דחיפות. ועדיפות של אנשים אחרים. הוא תמיד, מה שנקרא, נמצא שם ברקע, ואיכשהו תמיד הוא מתקדם, כך הגיע לסגן רמטכ"ל, כך הגיע לרמטכ"ל, כך הגיע עכשיו לראש ממשלה חליפי, ולכן הוא לא אדם של מרפקים. יכול להיות שלא בער לו כאשר לא מדובר על הצהרה של הקלות, אלא הצהרה של החמרות או עזרות, לא היה לחוץ לו להגיע ולעמוד. יכול להיות שלא, לא לחוץ, אבל לציבור, אני חושבת שזה כן נכון. מבחינת הממשלה הזאת זה כן נכון. נכון, יכול להיות שעוד נראה אותו. אני חושב שיש הבדל, לדעתי, אולי אני איתה, אבל בוא נראה. יהיה הבדל בשנה וחצי הקרובה לבין תפקיד ראש הממשלה החליפי, כאשר גנץ נמצא בו, לעומת שנתניהו יהיה בו בעוד שנה וחצי. נתניהו, לדעתי, היא תמיד ידאג להיות עם יד אחת על ההגה, גם אם הוא לא יושב על כיסא הנהג. גנץ מתנהל בצורה טיפה שונה. אני חושב שזה הביטוי גם למה שראינו בסוף השבוע. אוקיי, ויכול להיות שאנחנו באמת נראה איזשהו שיתוף פעולה יותר עדוק ומפורגן גם... ברגע שיש ביקורת והציבור דורש את זה, אז אני חושב שגם הצדדים יגיעו למסקנה שטוב לכולם שכך יהיה. כן. מתי טופל, תודה רבה. אתה מוזמן להישאר איתנו לרעיון הבא. חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי משס נמצא איתנו, שלום. חבר הכנסת מלכיאלי איתנו? לא. אוקיי. אז אנחנו נצא לפרסומות קצרות, מיד נחזור. שלום לפרופסור יונתן הלוי, נשיא המרכז הרפואי שערי צדק. שלום וברכה. ברוך הבא. אנחנו ישבנו כאן לפני כחודש, זה היה אז בשיאו של... הסגר, ועכשיו היה נדמה לנו שזהו זה, אבל... לא הכל בסדר. לא הכל בסדר, מה שלא בסדר צפוי ויכול להשתפר. זה תלוי בנו. אז כמעט כל מדינה בעולם מציבה את העקומה הזאת של גל גדול וירידה. רוב המדינות, לא אלה שהצטרפו לאחרונה, נמצאים כבר על החלק היורד של העקומה, וגם אנחנו עמוק בחלק היורד. אבל מה מעיד הדבר הזה? פתיחת מוסדות החינוך בצורה כל כך המונית, ואני חושב שהם נפתחו בזמן, הפכה את הגל הקטן שיש לנו לצפוי. צריך לזכור שאומנם היו לנו ימים רצופים שהיה בין 5 ל-15 מאובחנים מאומתים חדשים ביום, ואנחנו היום בלמעלה מ-100, אבל רוב המספר הזה הוא מגיע ממוסד חינוך אחד או שניים, וכשאנחנו מסתכלים על התמונות ורואים את פריקת העול המוחלטת, אנחנו צפויים לגל יותר גדול. אז רגע, אז עוד לפני פריקת העול המוחלטת, אולי לכתחילה, צריך להבין שהטבע האנושי זה או כן או לא. אנחנו לא מצליחים להיות בבית ספר עם כל ההרחקות הנדרשות, אנחנו לא מצליחים לפתוח בתי קפה עם כל ההרחקות הנדרשות, ואם אנחנו לא רוצים שהגל הקטן הזה יהפוך להיות צונמי, כדאי שנחזור חזרה לסגר. לא, אני בהחלט חולק על התזה הזאת. העמקה למשק היא קשה. ותהיה מלווה גם במכה בריאותית. אנחנו כבר רואים בבתי החולים את אלה שלא הגיעו עם התקפי לב ועם שבצי מוח, ואני גם לא מדבר על המכה הבריאותית, גם המכה הכלכלית היא קשה ביותר. ולכן הסגירה, הפתיחה היא בזמן, ההתנהגות של הקהל, כשאנחנו מסתכלים גם על חופי הים, גם על בתי הקפה, אין מנוס מלהיכנס לשגרת קורונה, וזה סך הכל מחייב 3 דברים, מסכות במרחב הציבורי, 2 מטר, והיגיינת ידיים, לא יותר מזה. ואין ספק, כאשר בבית ספר מתגלה כשל של הדבר הזה, ויש מין פיגוע המוני בבית ספר, כמו שאנחנו רואים עכשיו, צריך להתנפל על בית הספר עם בדיקות, ומשרד הבריאות עושה את זה היום, לבדוק גם את הצוות, גם את המורים, לבודד אותם, לאתר כמה שיותר מוקדם
את אלה שנדבקו, וזה מה שנעשה עם הגימנסיה. החג הביא לאיזה עיכוב של 24-48 שעות, אבל היום נעשות בדיקות לצוות בית הספר, לכל מי שהיה במגע. והתשובות היום יותר מהירות, ואנחנו יודעים שבתחילת הסיפור, אז לקח כמה ימים, לפעמים אפילו 4 ימים, עד שאדם ידע אם הוא חולה קורונה או לא. אנחנו כבר מזמן לא שם. בבית ספר כזה, שנתגלתה בו התפרצות די המונית, הבדיקות בו ביום, התשובות בו ביום, והבידוד של האנשים בו ביום. התשובות בו ביום, לא צריך תרבית מסוימת שייקח לזמן עד ש... זה נקרא בדיקת PCR, עבודה מעבדתית, לוקחת 4-6 שעות. יש לנו יכולת היום לעשות 15,000 בדיקות. עשינו בימים האחרונים בין 1,000 ל-2,000. אין ספק שבמוקדי התפרצות אפשר להתרכז, לייצר את הבדיקות האלה מהר מאוד, ולחזור עליהם אחרי כמה ימים. מכיוון שתשובה שלילית היום היא נכונה להיום בלבד. לכן את כל המגעים שהיו עם אותו מורה, אותה מורה, או עם התלמיד שהביא את זה לבית ספר, צריך לגלות במהירות ולבודד. הבדיקות האלה גם לא מדויקות... ואז הגל הקטן לא יהפוך לגדול. אוקיי, הבדיקות האלה גם לא מדויקות ב-100%. כלומר, יש פעמים שתקבל תשובה חיובית וזה בעצם שלילי והפוך, נכון? יש מה שנקרא כוזף שלילי וכוזף חיובי, זה קיים בכל בדיקת מעבדה, בבדיקת ה-PCR אולי קצת יותר, אבל זה מה שיש לנו, וכהנחיה כללית את מי לבודד, זה עובד מאוד יפה. מה קורה בעולם? במקומות שאמרת שהעקומה בירידה, איפה אנחנו רואים שזה באמת נשמר ואיפה זה מתפרץ שוב? כשמדינות ממושמעות יותר, כשהקהל ממושמע יותר, לצערי גרמניה בראש, אבל גם מדינה כמו אוסטריה, וגם האיטלקים למדו את הלקח. הם סבלו כל כך קשה וכל כך איחרו, שהם היום ממושמעים מאוד. אמריקאים משלמים ביוקר על הזלזול ארוך הטווח, והם עדיין לא בחלק הירוק של הקומה. גם בשוודיה, לדוגמה, המצב קטסטרופלי. שוודיה זה קטסטרופה, ושוודיה היא הוכחה שאצלנו עשו בדרך כלל את הדברים הנכונים. תסביר. לא רוצה לדבר על בתי אבות. מכיוון ששוודיה החליטה לבודד רק בתחילת, לא לעשות סגר כולל, אלא לבודד רק את בעלי קבוצות הסיכון, בעיקר את האוכלוסייה המבוגרת ובעלי מחלות רקע. וכתוצאה מזה הם לאורך כל הדרך, פי 10-15 נפטרים מאשר אצלנו, למרות אוכלוסייה מאוד דומה. אנחנו 9.25 מיליון איש, הם 10.5 מיליון. והם אוכלוסייה מבוגרת יותר? הם אוכלוסייה מבוגרת יותר, אבל הפער בגיל לא יכול להסביר פער של סדר גודל, למעלה מפי 10 של נפטרים. הוא יכול להסביר פי 3, פי 4, והם גם בודדו את הסקנים. את הסקנים הם כן סגרו, כך שמדיניות של סגר סלקטיבי, כשנמצאים בחלק העולה של העקומה ובשיאה, היא מדיניות לא נכונה והוכיחה את עצמה כלא נכונה, ושוודיה היא ההוכחה. עכשיו אני רוצה לשאול אותך איך אתה מעריך שזה יתפתח. בהנחה שעושים עכשיו על הגימנסיה ובעצם כל מי שקשור, כי ברגע שזה בית ספר אחד, יש לאותם ילדים אחים, יש להם הורים, הדבר הזה הוא כמובן עם הרבה מאוד מעגלים. בהנחה שמצליחים לבודד פחות או יותר את הקבוצה הירושלמית הזאת, כמה אתה חושב שאנחנו באמת נהיה בשליטה, או שאין לדעת? אתה יודע, אנשים מנסים כבר להרים את הראש, לקבוע נסיעות, חופשים, אירועים. אנחנו נהיה בשליטה אם נעשה את שני הדברים שהזכרתי בתשובה לשאלתך הקודמת. את הריחוק החברתי על שלושת מרכיביו, גם כשאנחנו נמצאים בבית מלון. לכן הממשלה החליטה אתמול לשנות את התו הסגול ולהחמיר באכיפה עליו. והדבר השני, איתור מיידי ובדיקות לכל סביבת כל חולה נדבק. ואין לנו בעיה היום, אין בעיית מטושים, אין בעיית ריאגנטים. ושני הדברים האלה, אחד מהם נעשה ממש עכשיו בכל בית ספר שבו מתגלים מקרים, הבדיקות, ויחזרו להם אחרי ימים ספורים, אחרי 4 או 5 ימים, הריחוק החברתי הוא תוצאת משמעת הקהל. עכשיו... ולכן אי אפשר להגזים בחשיבות הקריאה מעל כל במה, ומעל כל שידור בטלוויזיה. תצאו, אפשר ללכת למסעדות, בעלי המסעדות יקפידו על המרחק בין השולחנות, ואתם תקפידו על מסכות, היגיינה והמרחק. דיברת על שלושת הדברים האלה שהם מאוד מאוד חשובים להכניס לנו טוב טוב לראש. מה לגבי הנושא של המשטחים? בהתחלה אמרו לנו, המשטחים הם יכולים להעביר הידבקויות, ואל תיגעו בכלום. ברגע שפותחים מסעדה, גם אם אני מסכה ויושבת 2 מטר, אז זה נמצא שם, עד כמה אנחנו יודעים שזה מעביר? מצד אחד אני אומר שזה פלא, איך אחרי למעלה מ6 מיליון נדבקים וחצי שנה מאז שהווירוס הזה
נתגלה לראשונה בסין באמצע דצמבר, עדיין יש בו דברים נסתרים וזה אחד מהם. אבל הולכות ומצטברות ראיות שמשטחים לא מדביקים במובהק. כלומר, אפשר לגלות את הווירוס על המשטח, אבל הוא בכמות כזאת, שאם אנחנו, ולכן גם לא צריך כפפות, שאם אנחנו נשמור על אי מגע עם פנים אחרי נגיעה במשטח, ואם בעלי המשטח ישמרו על חיטוי תדיר שלו, זה לא מה שמסכן אותנו בגל הבא. כנראה שהדבקה ממשטחים היא זניחה. אוקיי, אז צופים יקרים, אני מקווה שהקשבתם לדוקטור, ושבאמת תשמרו איזה, צריך לזכור, אחרי שאנחנו עם מסכה ושומרים ריחוק ושומרים על היגיינה, לא לגעת בפנים, כמה שפחות לגעת בפנים, מוריד את הסיכוי, סיכון לחלות בקורונה. פרופסור יונתן הלוי, תודה רבה שהיית איתנו, ובריאות טובה לכולם. כל טוב ובשורות טובות. בשורות טובות, אנחנו ממש בהקשר הזה, פונים להלל ביטון רוזן כתבנו, לפני מסיבת עיתונאים, שמכנס שר הבריאות הנכנס יולי אדלשטיין. כן, אחר הצהריים טובים, שרה, אנחנו נמצאים כאן במשרד הבריאות, באמת זמן קצר לפני ששר הבריאות ביחד עם מנכ״ל המשרד ופרופסור סדצקי ופרופסור גרוטו יגיעו לכאן ובעצם ימסרו את מדיניות הבדיקות שלהם, זה בעצם הסיבה הרשמית לקיום מסיבת העיתונאים, מה מדיניות הבדיקות של משרד הבריאות וההנחיות החדשות בעקבות התפרצות מחודשת של נגיף הקורונה בפרט במערכת החינוך. אנחנו מדווחים בזמן האחרון על 134 תלמידים רק מהגימנסיה העברית, שמהווים כ-10% מסך התלמידים בבית הספר שעד כה התגלו כחולים בנגיף. אז זה באמת ככה יהיה לב מסיבת העיתונאים, ובאמת השאלה הציבורית שמדאיגה, האם אנחנו נמצאים בגל שני, או שמה אנחנו עדיין בעיצומו של גל ראשון שחוזר מבחינת עצימות, ואלה כן. בעצם הדברים. אנחנו נהיה כאן ונשדר לכם החל מהשעה 7 בצפויה מסיבת העיתונאים להתחיל. האם שר הבריאות הולך לדבר שם לבד, או שאנחנו נראה שרים נוספים, אולי יכול להיות שאפילו מישהו מכחול לבן, והייתה ביקורת על כך שגנץ לא היה אתמול במסיבת העיתונאים. 1, 2, 3, 4. מסיבת העיתונאים כרגע צפויה להיות בהובלתו של שר הבריאות בצירוף עם אנשי המקצוע מהמשרד, כמו שאמרנו, מנכ״ל המשרד, אחראית לבריאות הציבור, והמשנה למנכ״ל המשרד, פרופסור גרוטו, הם אלה שצפויים להוביל. לכון לשעה זו לא ידוע לנו על אנשים מהמערכת הפוליטית שצפויים להתלוות ליולי אדלשטיין, אבל חשוב לציין שאתמול בתדרוך שקיים ראש הממשלה ביחד עם שר האוצר ונוספים, שר הבריאות יולי אדלשטיין לא היה, בטענה שהוא לא רצה לעכב את תחילת מסיבת העיתונאים, כן. עקב צאת השבת, שכידוע הוא אדם כן. השומר חג ושבת. כן, אז עכשיו בעצם השלמה של מסיבת העיתונאים אתמול, ככל הנראה. הלל ביטון רוזן, תודה רבה. אנחנו כמובן נשמע עדכונים בשעה 7 ממסיבת העיתונאים. אתה רוצה להוסיף עוד מילה? לא, אני מקווה שמדיניות הבדיקות כפי שיוחז עליה, היא באמת תואמת את מה שאמרתי לך בתשובותיי לשאלותייך. אני מקווה שהם התייעצו. מחויב המציאות. פרופסור יונתן הלוי, תודה רבה. תודה לך. אנחנו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. עכשיו אנחנו לסיפור המדהים הבא, רבנים יוכלו להיות, לשרת בצבא גרמניה, רבנים צבאיים. נשמע לכם קצת הזוי, אנחנו עם הרב פנחס גולדשמיט, נשיא ועידת רבני אירופה, שלום. הרב גולדשמיט איתנו? טוב, אני שומע, כן. אוקיי, אז בעצם ההחלטה היא שצבא גרמניה יכול לקבל לשירותו רבנים צבאיים. אני לא כל כך יודעת איך להתייחס לזה, אני ראיתי שאתה מברך על העניין, לי זה די נשמע מצמרר. טוב, א', צריך לדעת שהצבא הגרמני זה חלק מכל הצבאות של נאטו, שכוללים את צרפת, את הולנד ושאר ארצות,
ויש לפחות 60 או 70 חיילים גרמנים יהודים בצבא גרמניה, ולא מדובר רק על רבנים לצבא הגרמני, מדובר גם כאן על רבנים שישרתו את האסירים היהודים בבתי הסוהר. ולדאבוננו יש אסירים יהודים בבתי הסוהר בגרמניה, גם ישראלים. ועד היום, כשהיו צריכים לטפל בהם, לא היה מי שיטפל בהם. ולכן אני חושב שההחלטה הזאת היא חשובה, היא גם היסטורית. פעם האחרונה שהיו רבנים צבאיים בצבא הגרמני, זה היה בימי מלחמת העולם הראשונה. אני חושב שההחלטה הזאת היא החלטה חשובה. בעצם ההחלטה שיהודים לא ישרתו בצבא הגרמני הייתה חלק מהניסיונות של היטלר לדחוק את היהודים מהחיים הציבוריים. לא שרצינו לקחת חלק בצבא הגרמני, כלומר בסופו של דבר דווקא ההחלטה הזאת שאתה אומר שהיא חשובה, היא די מדהימה. אנחנו בעצם הולכים לנורמליזציה מלאה עם אותם אלה ששאפו להשמיד אותנו. כן, בהחלט יש כאן שינוי דרמטי מהעבר, אבל אם אנחנו נסתכל בהיסטוריה, אני אינני טועה, במסע הצלב, לפני בערך 900 שנה ואפילו יותר, במסע הצלב הראשון והשני, החיילים הלכו ובדרך לארץ הקודש, הם עשו פוגרומים בקהילות היהודיות ליד הריין, ובמסע הצלב השלישי כבר היו סוחרים יהודים שנסעו איתם כדי לסחור. זאת אומרת, דברים משתנים. וגם היום, אחרי 75 שנה של אחר השואה, קמה קהילה יהודית בגרמניה, יש יותר מ-100 קהילות יהודיות, 80% אורתודוקסיות, יש גם קהילות לא אורתודוקסיות, ויש גם חיילים יהודים, וצריכים למצוא מענה לחיילים היהודים על ידי רבנים צבאיים. אז אתה אומר, החלטה בעצם היסטורית, אחד השרידים האחרונים מהסנקציות של היטלר בוטל, ויכולים רבנים לשמש כרבנים צבאיים בצבא גרמניה. הרב פנחס גולדשמיט, נשיא ועידת רבני אירופה, תודה רבה לך על הסיפור המעניין הזה. תודה רבה. תודה. שלום. ושלום למינדי בוקשפן, מקימת עמותת דרור למשפחה, עמותה שמסייעת למשפחות אסירים. הוא הזכיר את הביקור של הרבנים אצל אסירים, אז זה לא רחוק הנושא הזה. ואת בעצם קובלת בשם הרבה מאוד משפחות של אסירים על העובדה שאסירים, למרות שתנאי הקליעה שלהם מאפשרים לבקר את בני משפחותיהם, או שבני משפחותיהם יבואו לבקר אותם, בגלל הקורונה כבר 3 חודשים לא יכולים לפגוש את המשפחות. אולי תספרי קודם כל איך את הגעת לעסוק בנושא הזה. אני הגעתי לעסוק בנושא הזה בעקבות משהו שאני באופן אישי עברתי, סיפור משפחתי. בעלי היה בכלא, אמנם הוא זוכה על ידי 3 שופטים בית משפט העליון, אבל על מה שאני חוויתי עוד בזמן שהוא היה בכלא, ובהמשך אני פתחתי עמותה בשם דרור למשפחה, שבעצם פה אני נותנת מענה למשפחות האסירים וילדי האסירים. אז מהחוויה שלך האישית, שכאמור בעלך זוכה לחלוטין בבית המשפט, אבל כבר נאלץ לשבת בכלא, את יודעת כמה חשוב התנאים של האסירים, בין אם נמצאו אשמים ובין כמו שקורה לא פעם שהם בסופו של דבר נמצאו חפים מפשע. ולפעמים נדמה לי שאני יודעת כמה ששירות בתי הסוהר מנסה, באמת, גם בתוך האירוע הזה של הקורונה שאנחנו כולנו מתמודדים איתו, גם לשמור על בריאות האסירים והסוהרים וגם לאפשר את המפגשים בצורה וירטואלית. אבל את אומרת, כבר כל העולם חזר לשגרה, מה קורה עם האסירים? למה הם לא יכולים לפגוש את המשפחות שלהם? תראי, ברגע שבעצם הקורונה נכנס, השב"ס, שירות בתי הסוהר, סגרו את הביקורים. כשפנו אליי משפחות ואמרו לי, מה אנחנו נעשה, איך אנחנו יכולים לעשות שהילדים ימשיכו לבקר את ההורים, או מנגד האסירים יצאו לחופשות, שאנחנו מדברים על פורים, פסח, חג השבועות, יש אסירים ששנים כבר חוגגים את החגים האלו בבית. ואמרתי למשפחות, תקשיבו, אין מה לעשות. אני רואה בסין
היה איזה חודשיים סגור, ואחר כך פתחו את זה, וכבר השתחררו מזה. אז אוקיי, בוא נמתין, יעבור חודשיים, והכל יחזור לשגרה. גם בשירות בתי הסוהר באמת הם סגרו. לא, האסירים היו באגפים, לא יצאו לחינוך, לא יצאו לעבודה, לא קיבלו טיפולים על העבירות. גם הסוהרים הקבילו אותם, אלו שלדוגמה נכנסים ויוצאים כל יום, היו נמצאים בכלא שלושה ימים ואחרי זה שבוע בבית. אלו שמגיעים לעבודה, קוראים לזה... כלומר, עשו הערכות שלמה. כן, כן. אבל הטענה שלך זה שאפשר היה לעשות קצת יותר, למשל, לא, כמו אני... שאנחנו הולכים עכשיו לבנק. ועומדים מול דלפק, ויש איזשהו מחסום, כך אפשר היה לעשות בביקורי משפחות, לאפשר כן להיפגש עם מחסום כלשהו, נכון? יש לך תחילה ביקורים כאלו. יש חלק ביקורים שזה סגור לגמרי, שמדברים עם טלפון, ויש חלק מהביקורים שבעצם זה חלון פתוח. ושלא אפשרו את זה גם עכשיו, לא עדיין לא מאפשרים שום, את זה. שום דבר. עכשיו, בעצם בשירות בתי הסוהר, הם כבר חזרו לפעול מבחינת... פעילות השירות בתי הסוהר, מבחינת פעילות שב"ס, הם כבר חזרו לפעול. כבר יש טיפולים לעבירות, יש מדרשה, יש חינוך, יש אנשים יוצאים למפעלים לעבוד, מכניסים טכנאים לתוך האגפים. שבוע שעבר, ממלא מקום נציב השב"ס, אשר וקנין, הגיע, עשה ביקורים בתוך הבתי סוהר, הסתובב באגפים. את אומרת, רק את עניין המשפחות רק את עניין המשפחות עדיין לא פתחו. אוקיי, יש לנו תגובה משירות בתי הסוהר, הם מוסרים שהמאפיינים הייחודיים של מערכת הכליאה מאלצים את שירות בתי הסוהר לנקוט משנה זהירות ולמתן את שלבי החזרה המדודה לשגרה, ובהתאם להנחיות משרד הבריאות אושרו מספר רב של הקלות, לרבות אישור לביקורי משפחות אסירים שמתוכננים להתחיל במהלך חודש יוני. חשוב לזכור שעם תחילת המשבר הובן בשירות בתי הסוהר שחדירת הנגיף למתקן כליאה היא סכנה משמעותית ביותר שיכולה להוות איום על בריאותם וחייהם של מאות כלואים ואנשי סגל ואף על הציבור בישראל כולו. הם אומרים תחילת חודש יוני, הם לא מוכנים להתחייב לתאריך, ופה המשפחות באות ואומרות אנחנו רוצים לדעת מתי זה קורה, ואנחנו גם לא רוצים לחכות בעצם לגל שני שיסגור מחדש. טוב, אני חושבת שהדבר הזה הוא אני חשוב. אני יכולה להגיד לך שבאמת ממש כל יום אני מקבלת טלפונים מנשים, אני מדברת איתם ואני עומדת חסרת אונים, ואני אומרת אני רוצה לעזור להם כי אני מבינה את הכיף של הילדים. אני יכולה להקריא לך פה מכתב ששלחה לי ילדה, שזה ילדה בת 12, שזה בעצם... אחד ששלחה לי, אבל יש הרבה שבעצם היא מבטאת פה כיף של הרבה. אז לא יהיה לנו זמן לכל המכתב, אבל אולי משפט אחד ממנו, למרות שזה די ברור, ילדה בת 12. מה שהיא כותבת, שבעצם אמא כבר חזרה לעבודה, כבר חזרתי לבית ספר, ואני שלושה חודשים לא ראיתי את אבא, אני מאוד מתגעגעת אליו. אני יושבת בכיתה וחולמת על אבא, מתי ניפגש? בלילה שאני לא נרדמת, אני שומעת את אמא מרדימה את אחי הקטן, והוא שואל בתמימות מתי הולכים לאבא, ואמא שלי לא עונה לו. כן. אין לה מה לענות. שירות בתי הסוהר לפתחכם. אנחנו מקווים שיחד עם השמירה על בריאות הציבור, תצליחו גם לתת לאותם אסירים שיכולים על פי תנאי הכליאה שלהם לפגוש את המשפחות שלהם כמה שיותר מהר. תודה רבה לך, מינדי בוקשפן. תודה. שהיית איתנו, ושלום לך עם אלבו, עם מטה ארגוני המקדש. ואחרי כמה, שלושה חודשים ש... 70 יום. 70 יום שהר הבית היה סגור למבקרים, ליהודים ולערבים גם? בגדול כן, הר הבית היה סגור לכולם. למעט עובדי וואקף שנכנסו לטענתם לטיפול השוטף של ההר. לטיפול השוטף? לפעילויות שאפשר לעשות בשגרה, אז לפחות לנצל את הימים האלה שערק. אז אחרי 70 יום אתה נכנסת היום להר. אני מניחה שהתכוננת לקראת הרגע הזה על פי כל הכללים ההלכתיים. תספר לי על התחושה שלך. בוודאי, כבר אתמול בלילה הלכתי לטבול במעיין, משום שחלק גדול מהמקוואות, מקוואות הגברים סגורים, וחובה לטבול לפני עלייה. באמת תחושה חזקה מאוד. הגענו להר כבר באזור 6:30, הגעתי לשער הכניסה, ההר נפתח 7:30, כבר היו שם עשרות יהודים, שרנו שם ממש, הייתה אווירה שמחה מאוד באוויר. בשעה 7:30 בדיוק נכנסנו בקבוצה הראשונה להר, ברוך השם, שגרה, אפילו טוב יותר מהשגרה. ההר היה שקט, כמעט ולא ראינו מוסלמים על ההר. היו מספר מוסלמים בודדים שניסו להפר את
להפריע לנו לביקור שלנו, ניסו לצעוק קריאות על הוואקבו וכולי. ישר מפקד ההר הרחיק אותם, הוציא אותם מהר, עצר אותם. הייתה חוויה טובה מאוד חזקה. זכינו להתפלל במניין את כל התפילה עם חזרת השץ. הרגשה חזקה, בוודאי אחרי 70 יום לחלק מהאנשים. אני לצערי למעלה מ-70 יום, כי לא עליתי ביום שהוא נסגר, עליתי... ביום האחרון. ביום האחרון. בהחלט, אז זה תחושה חזקה מאוד. מה בעיניך, למה זה כל כך חשוב? כלומר, יש הרבה יהודים שאומרים, יש כמובן את המחלוקת ההלכתית, האם מותר לעלות להר ולא ניכנס אליה עכשיו, אבל יש כאלה שאומרים, מספיק לי הכמיהה להר הבית, אני לא צריך בפועל לעלות. אני חושב שאם היה חשש הלכתי כלשהו, אז הטיעון הזה היה איכשהו מחזיק מים, אבל אין שום חשש הלכתי לעלות להר הבית, מכל וכל. ולכן אין שום סיבה שלא לעלות, כמו שאנשים מגיעים לכותל, שהוא לא מוזכר בכל התורה. הר הבית, המקום הקדוש ביותר, 3 פעמים בשנה יראה כל זכור חם, 3 רגלים יש מצווה לעלות לבית המקדש, להר הבית, הוא המקום הקדוש ביותר. אבל המטרה, באמת, זו לא הסיבה המרכזית שאנחנו עולים. הסיבה המרכזית היא לייעד את ההר, ובסופו של דבר גם לבנות שם את בית המקדש בהר הבית. כן, טוב, זה אנחנו נחכה לקדוש ברוך הוא שיעשה, נכון? אני לא מסכים עם הגישה הזו, אנחנו לא מחכים לקדוש ברוך הוא לא בתפילין, לא במצות, לא בסוכה ולא בלולב. אנחנו לא נתנגד, ייתכן שאנחנו לא נתנגד, זה ספק הלכתי בכלל, האם בית מקדש שירד משמיים הוא כשר, יש מצווה לעשות אותו לשם מקדש, לבנות אותו, אבל גם בהנחה שבית המקדש אכן ירד משמיים, okay. כל זמן שהוא לא ירד משמיים, מוטלת עלינו על חובה הלכתית לעשות את זה בידינו. אוקיי, חיים אלבוים, ברכות על היום המרגש הזה בשבילך, תודה רבה. אנחנו סיימנו את השעתיים האלה של אקטואליה קצת אחרת. נשוב ונהיה כאן מחר בשעה 6, שיהיה לכם ערב מצוין. להתראות.